פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויגש, שנת תשפ"ד, נקדיש את השיעור לעילוי נשמותיהם של כל אלה שנהרגו על קידוש השם, החל משמחת תורה ועד אשתא, לרפואת כל החולים, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולם רפואה שלמה, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור שכל החטופים יחזרו בעזרת השם, כל השבויים יחזרו בעזרת השם בשלום לבתיהם. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויגש, שנת תשפ"ד, עוסקת הפרשה בהיחשפות של יוסף הצדיק אל אחיו, באמירה אני יוסף, לאחר 22 שנה שיוסף לא ראה את האחים שלו. יוסף הצדיק, מלך, כרגע הוא בן 39, כשהוא נפגש עם האחים, בן 30 הוא נהיה מלך, ולאחר שהיה מלך בגיל 30, 7 שנות צובע ושנתיים רעב, יוסף בן 39, כאשר האחים יורדים למצרים, הם מכרו אותו בגיל 17 שנה, עכשיו כבר 39, 22 שנה, שהאחים לא רואים את יוסף, ובאמירה הזאת, אני יוסף, מסתיימת התנתקות האחים במשך 22 שנה. הפרשה שנקרא בעזרת השם בשבת זו פותחת במילים ויגש אליו יהודה. המילים ויגש אליו יהודה, שזה בעצם תחילת הפרשה, היא המשכה של הפרשה הקודמת. בעצם בפרשה הקודמת, בסוף הפרשה, יושבים האחים ביחד עם יוסף לסעודת שבת, כמו שכתוב תבוח, טבח והכן, אין והכן אלא שבת, שנאמר והכינו את אשר יביאו. והם יושבים, וכאשר יוסף לוקח את הגביע ומושיב אותם אחד אחד לפי הסדר שלהם, הוא שם את הגביע באוזן ואמר מי זה ראובן, הבכור אמר שפה ושמעון וכך עשה, עד שלבסוף הוא שאל מי זה בנימין, אמרו לו אני בנימין, אומר אני שומע שאין לך אמא, אומר גם לי אין אמא, בוא נשב ביחד, וכך הם ישבו ביחד. אומרת התורה, וישימו לו לבדו ולהם לבדם, ולמצרים האוכלים איתו לבדם, כי לא יוכלון המצרים לאכול את העברים לחם, כי תוהבה היא למצרים. וישבו לפניו הבכור כבכורתו, והצעיר כצעירותו, והתמאו האנשים איש של אחיו. וישא המסעות מעד פניו עליהם, וטרב מסעת בנימין ממסעות כולם חמש ידות. אומר כאן רש"י במקום, היות, ושהוא שם את הגביע באוזן, הוא אמר, הוא יתום ואני יתום נשב ביחד, אז הוא הושיב את בנימין ביחד עם יוסף, שניהם ישבו במקום אחד. אז מה עשו? כשהגיע המנות נתן לו יוסף את המנה שלו, אסנת גם נתנה את המנה שלה, וכך עשה גם מנשה וגם אפרים, ובסך הכל ותרב מסעת בנימין ממסעות כולם חמש ידות, הוא קיבל חמש מנות כנגדם. טוב, תוך כדי הסעודה מצווה יוסף את אשר על ביתו, הכוונה למנשה, מלא את המתכות האנשים האלה אוכל כאשר יאכלון שאת, ושים כסף איש בפי המתכתו. דבר ראשון, תחזיר להם את הכסף, ואת גביעי גביע הכסף תשים בפי המתחת הקטון, ואת כסף סברו, ויעד כדבר יוסף אשר דיבר. הבוקר אור, מדובר כאן במוצאי שבת, יום ראשון בבוקר, ואנשים שולחו המה וחמוריהם. האנשים שולחו המה והחמורים שלהם, הם יצאו את העיר, לא הרחיקו. אומרים המפרשים, הם עדיין לא הספיקו להגיד תפילת הדרך. כי אם הם היו אומרים תפילת הדרך, אף אחד מהאחים לא יכל לפגוע בהם. אף אחד לא מנשה ולא אף אחד אחר. ולכן אומרת התורה, הם רק יצאו את העיר, הם עדיין לא אמרו תפילת הדרך. מה כאן הדגש הבוקר אור ואנשים שולחו המה וחמוריהם? בטח המה וחמוריהם, אלא מה? הם הלכו ברגל. מה הדגש פה אנשים שולחו המה וחמוריהם? אומרים המפרשים, פשוט מאוד, כולנו יודעים, שישנה גמרא במסכת תענית על רבי יוסי דמין יוקרת. רבי יוסי דמין יוקרת היה לו חמורים מיוחדים, חברת אביס הראשונה בהיסטוריה היה של רבי יוסי דמין יוקרת. היה לו חמורים להשכרה, רק הוא לא הפעיל את החמורים, אלא היה מה שנקרא בשירות עצמי. כמו תדלוק בשירות עצמי, היה לקיחת חמורים בשירות עצמי. כל אחד שלקח חמור מהעורווה, היה לה חמור, היה שקית, והוא צריכים לשים בתוכו 50 שקל. זה היה השכר היומי של החמור. אומרת הגמרא, אם שמת פחות או שמת יותר, החמור לא זז.
החמור נשאר. הפעם ראשונה ששמעתי את הגמרא הזאת, שמעתי אותה ממרן הרב עובדיה יוסף, זכותו תגן עלינו, הייתי ילד, אז שמעתי זה מהרב עובדיה יוסף, הוא שאל על הגמרא הזאת שאלה מאוד יפה. הוא אמר, שמו לחמור, אומרת הגמרא, 52 שקל, הוא לא הלך. שמו לו 49 שקל, הוא גם לא הלך. שהרב עובדיה לא מבין. מילא 49 הוא לא בא, כי הבעל הבית שלו אמר רק 50 שקל. אז הוא לא רצה להפסיד לבעל הבית. אבל אם נותנים לך 55 שקל, מה אכפת לך לקחת? הוא אומר, נותנים לך טיפ. הוא אומר, מהגמרא הזאת אתה לומד שמי שלא לוקח טיפ חמור. זה אני זוכר, הייתי ילד, עוד ילד, עוד שמעתי את זה מהרב עובדיה. טוב, בקיצור, מה זה והאנשים שולחו המה וחמוריהם? הוא אומר, מה כאן הדגש על החמורים? כי הגמרא שם על רבי פנחס, על רבי יוסי דמיניוקרט מספרת שאם מישהו נשאר בתוך השקית, לחמור בצדדים היה בצפנות, היו מכניסים מסעות. אם מישהו השאיר שם נעל או משהו שלא שייך לחמור, החמור לא הלך. החמור לא הלך, ואז כולם בדקו למה החמור לא זז, מה הבעיה? הסתכלו ימינה, הסתכלו שמאלה, ואז אם נשאר איזה נעל, הוא נשארה שקית, החמור לא זז. אחד הדברים שהחמורים יכלו לבדוק, האם הוכנס בתוך השקיות משהו שלא שלהם. אם הוכנס משהו שלא שלהם, אז ודאי שהחמורים לא יזוזו. למה? כי הכניסו בתוכו משהו שלא שלהם. אומרת התורה, הבוקר אור ואנשים שולחו המה וחמוריהם, אתה רואה שהחמור המשיך ללכת למרות ששמו את הגביה בתוכו. זאת אומרת, שהיה עם הגביה בתוכו אנשים שולחו המה וחמוריהם ביחד עם החמור. הם יצאו את העיר, לא הרחיקו, ויוסף אמר לאשר על ביתו, קום רדוף אחרי האנשים והסקתם, ואמרת להם, למה שילמתם רעה תחת טובה? הלא הזה אשר ישתה אדוני בו, והוא נחש ינחש בו, הרי אותם אשר עשיתם, ויסיגם וידבר עליהם את הדברים האלה. ויאמרו אליו, למה ידבר אדוני כדברים האלה? חלילה לבדיך מעשות כדבר הזה. למה? יש להם קל וחומר. אין כסף אשר מצאנו לפי המתכותינו, השיבונו אליך מארץ כנען. כשבאנו, אמרנו לך שמצאנו כסף, והבאנו כסף לשלם לך את זה, והבאנו כסף משנה כדי לקנות תבואה נוספת. אז מה אתה אומר שאנחנו גנבים? באנו אליך עם יושרה אמיתית, אמרנו, שמו לנו כסף שלא שייך לנו, אנחנו רוצים להשיב את זה לבעלים. ואיך נגנום מבית אנוליך כסף עוזב? אם אנחנו כאלה אנשים ישרים ובאים להודיע לך, אנחנו נגנוב כסף, לא יכול להיות דבר. יש להם קל וחומר מאוד טוב. צריך לדעת שהקל וחומר הזה הוא לא קל וחומר חזק. הקל וחומר הזה זה קל וחומר למי שלא מכיר את הטכניקה של הגנבים. כי הגנבים ככה עובדים. הם מרימים לך 20 שקל מהרצפה, אומרים, סליחה, סליחה אדוני, סליחה, נפל לך 20 שקל. ואתה מסתכל, הוא לוקח את ה-20 שקל, שם, אתה רואה איפה ארנק שלו, כי אתה לא יודע אם ארנק פה, פה, או מאחורה, או מקדימה. אתה לא יודע איפה נמצא, אולי בכלל זה בתיק צד שלו. אתה רוצה לראות איפה הוא מכניס את הכסף. זה שבן אדם ומחזיר איתו כסף ורוכש אמון על 500 שקל, זה לא אומר שום דבר. 500 הוא מחזיר לך, ו-50 אלף הוא לא מחזיר לך. זה לא הטכניקה. קודם כל צריך לראות מה קורה. השאלה, מה מידת האמון? היה כאן סיפור כזה עם דברי חיים מצאנז. דברי חיים מצאנז נכניס פעם בן אדם לחדר, אומר, תגיד, מה אתה עושה אם אתה מוצא ארנק על הרצפה בתוך $10,000? מה אתה עושה? אז אמר לו, מה זאת אומרת, מה אני עושה? כתוב במשנה, עיר שרובה נוכרים, לא חייבים להכריז. אז העיר פה ניצן, זה אומר, כמה משפחות יהודיות, השאר זה לא יהודים, אז לא צריך להכריז. אומר לו, מה? ארנק עם $10,000, של מי זה? ראית פעם גוי מחזיק $10,000 בארנק? רק חרדי. מי מחזיק בארנק $10,000? ברוך השם, מי שעושה חתונה, אז יהיה לו בכסף לשלם את האולם, את התזמורת, את הצלמים. אז הוא מחזיק כסף. מה זה? ראית פעם גוי מחזיק $10,000? רק יהודי. אומר, רבי טוב, אז אני אכריז. יפה מאוד. נכנס אחד אחר, אומר לו, מה אתה עושה אם אתה מוצא ארנק עם $10,000? אומר לו, מה זאת אומרת, מה אני עושה? מכריז מיד, אז מצא, נמצא ארנק עם סכום כסף, מי שידע כמה כסף, ואני אקבל את זה בחזרה. אומר לו, רבי, מה אתה מכריז? עיר שרובה נוכרים, העיר שרובה נוכרים זה שלך, אז מה אתה מכריז? אומר רבי, טוב, אם אתה אומר, אז אני לא יכריז. טוב, הכניס השלישי, אומר לו, מה אתה עושה אם אתה מוצא ארנק עם $10,000? אתה מכריז או אתה לא מכריז? אומר לו, רבי, שאלה טובה שאלת. קודם אני אמצא, אחרי זה אני אגיד לך מה עשיתי. אומר, זה שאלות של טכניקה. מה אני אעשה? כשאני אכריז, אני אמצא, בוא נמצא, אחרי זה נדבר, אני אגיד לך מה עשיתי. אני לא יכול להגיד לך באותו רגע. יצא קל וחומר. החזרנו את הכסף, אז מה אם החזרת את הכסף? זה לא ראיה לכלום. החזרת את הכסף, כי 500 שקל אתה מחזיר, וגביע ששווה $100,000 אתה לא מחזיר. מה הטכניקה פה? טוב, אבל יש להם קל וחומר.
אומר לו מנשה, בסדר, גם אם יש לך קל וחומר, נאמר שיש קל וחומר, קל וחומר הוא לא רציני, אבל גם אם יש לך קל וחומר, אומר, בוא נראה דבר נפלא. דע לך, הוא אומר לו, אם אתה רוצה לדעת, הוא אומר, שניים לא נמצאים בקל וחומר. מי לא נמצא בקל וחומר? שמעון לא ירד והביא כסף, ובנימין לא היה פה פעם קודמת. שניים לא היו פה, אז על שניים אין לך קל וחומר. על מי יש לך קל וחומר? כל מי שהביא איתו כסף בפעם הקודמת, יש לך קל וחומר, אבל שניים לא הביאו כסף. ויוד ושניים לא הביאו כסף, אז הקל וחומר לא קיים. מי זה? שמעון ובנימין. אומרת התורה, בגדול החלו וקטון קהילה, הוא בדק שניים. שמעון ובקטן, וימצא הגביע באמתחת בנימין. נמצאו הגביע באמתחת בנימין. אחרי שיהודה אומר לו, מי שימצא הגביע בידו ומת, ואנחנו נהיה כולנו לעבדים, ומצאו את הגביע באמתחת בנימין, אומרת התורה, ויקראו סמלותיו, ויעמוס איש על חמורו, וישוב העירה. מכאן אתה רואה שכוחם גדול, כל אחד ואחד הרים, ושם על החמור, וחוזרים בחזרה העירה. ויבוא יהודה ואחיו ביתה יוסף, הוא עודנו שם, ויפלו לפניו ארצה. ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם כי נחש ינחש ישר כמוני. מה עשיתם? מה חשבתם? תגנבו, אני לא יעלה על זה? מה, גנבתם את הגביע, אני מנחש בו כל הזמן. מה חשבתם? אני לא יעלה על דבר הזה? ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני? מה נדבר ומה נשתדק? האלוקים מצא את עוון עבדיך. הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. הוא בא ומנסה לדבר ולעורר רחמי שמיים, אומר, אתה צודק, אדוני, מה נאמר, מה נדבר, ומה נשתדק, האלוקים מצא את עוון עבדיך, נהיה כולנו עבדים, גם הוא, גם אנחנו. ויאמר, אומר לו יוסף, חלילה לי, מה פתאום? חלילה לי מעשות זאת, האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. אומר, מה פתאום? מי שנמצא הגביע, הוא יהיה עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. רבותיי, זה כולה בעונש שאין כמותה. למה? כי לפני זה אומר יהודה, מי שימצא הגביע בידו, מה יהיה דינו? ומת, שום דבר, וכולנו נהיה עבדים בתור שותפים לפשע. כאן אומר לו, לא, לכו כולם הביתה, אחד, אני לא הורג אותו, על פי דבריך. אם הייתי אומר לך, אתה אמרת להרוג אותו, הנה אני מבצע מה שאתה אומר. אין לך מה לטעון נגד זה. אתה אמרת ומת, אני עושה מה שאתה אומר. אומר לו יוסף הצדיק, אני לא עושה מה שאתה חושב, אתה יצאת שהוא ימות. לא הולך להרוג אותו, לא אתם תהיו עבדים, לכו הביתה, לוקח רק אחד נציג, זה שנמצא וזה יהיה לי עבד, יפה מאוד, אתם עלו לשלום אל אביכם. טוב, כתוב שניסה יהודה לדבר איתו, ואמר לו בנימוסים שלנו, כתוב ונמכר בגנבתו, זה רק מי שאין לו, אבל מי שיש לו, זה אדם שיש לו מחלה, שהוא גונב, מה אתה צריך להכניס אותו הביתה? דברים שחזל במדרש מדברים עליהם. זה בעצם סיום הפרשה הקודמת. והיגש אליו יהודה זה תחילת הפרשה, זה בעצם המשך של הפרשה הקודמת, היינו צריכים לקרוא את זה בחד המחתה, עד שמגיעים להתגלות, אני יוסף, העוד אבי חי, וכו' וכו'. נעצר הפרשה שבוע שעבר, באמצע הדרמה, והיגש אליו יהודה. מה הוא ניגש אליו? הוא שמה. והיגש אליו יהודה, אומרים המפרשים, בדרך כלל, אדם לא נעמד מול מלך. המלך נמצא איפה שהוא נמצא, ואתה נמצא במרחק. ביקש יהודה לדבר אישית עם המלך, באוזניים שלו. מה הוא רצה? כותב המלבים. הוא רצה לדבר איתו מהלב, לא מדיני משפט. כי על פי המשפט אין לו שום קייס לעורר משהו על מה שהוא עשה. המציאות היא, יש גביע, אתה יכול לטעון, שמו לי בתוכו, לא חשבתי, לא ידעתי, לא גנבתי, אתה יכול לטעון הכל. חז"ל הקדושים אומרים שאפילו השבטים הקדושים היו בטוחים שבנימין לקח את זה. הם היו בטוחים, הם לא חשבו בכלל. ששמו להם את זה. הם תפקו, ואומר את המדרש, תנחומה, לקחו כל אחד, עיקה אותו, את בנימין, וכינה אותו בכינוי גנב בן גנבת. כך כתוב בחז"ל. רבותיי, לא חס וחלילה כינוי גנאי, אלא מה זה גנב בן גנבת? הם אמרו, כמו שאימא שלך, לקחה את הטרפים. למה היא גנבה את הטרפים? כדי שלבן לא יעבוד לעבודה זרה. כמו שאימא שלך גנבה את הטרפים כדי שלא תעבוד עבודה זרה, אותו דבר גם אתה, לקחת את הגביע, כי הוא ראה שהוא שואל עבודה זרה, אז עשה אותו דבר. הם אמרו לו, גנב בן גנבת. זאת אומרת, גם האחים חשבו שיכול להיות שבנימין לקח את זה, כי הוא קנאי על עבודה זרה, אז לכן נעשה את זה. יפה מאוד. יהודה, אומר המלבים, אין לו מה לטעון טיעונים מבחינה משפטית. מבחינה משפטית אין קייס. אלא מה? כל מה שהוא רוצה זה דבר אחד, לעורר עליו רחמי שמיים. רחמי שמיים זה גם לי מתורגמן. למה מתורגמן? יש סיפור כזה עם החופץ חיים, הוא בא לדבר פעם עם איזה שר פולני על משהו,
ותוך כדי היה מתורגמן שתרגם כל הזמן את החופץ חיים לשר הפולני. באמצע הדברים החופץ חיים התחיל לבכות, הוא פרץ בבכי, ובכי נוקב. ממש כל מי שהיה שם בחדר הזדעזע מהבכי של החופץ חיים, הבכי קורא הלב. והמתורגמן ניסה להסביר לו, אז אמר לו השר הפולני, אתה לא צריך להסביר לי, בכי לא מסבירים. אין לך מה להסביר, אתה יכול להסביר בכי? בכי זה דבר שבא מבפנים. אמר יהודה, אני לא הולך עכשיו לדבר עם מתורגמנים, ולא הולך לדבר על מערכת המשפט, אני מדבר עכשיו מהלב. והיגש אליו יהודה ואומר לו, בי אדוני, ידברנה עבדך דבר באוזני אדוני, ואל יחרבך בעמך. אני הולך לומר דברים, זה דברים מתוך לב קורע, וייתכן שאני אומר דברים שקשים לך לשמוע, אז בבקשה אל תכעס עליי. אני אומר את זה מלב שוטה דם, על זה שהבן הקטן של אבא שלי, בנימין, הולך להישאר פה, אני רוצה לדבר, להסביר לך, שתבין את המשמעות הזאת של נפשו קשורה בנפשו, ולכן הוא הולך לדבר ולהסביר באופן נרחב מה נעשה כאן. אלה הדברים שנאמר כאן בפסוק הראשון. טוב, לאחר שראינו את זה, אני רוצה ברשותכם רק לקרוא קטע קטן ברש"י. רש"י כותב, הליכה רבך, מכאן אתה למד שדיבר אליו קשות. הדיבורים שלו לא היו דיבורים רכים, אלא דיבר איתו קשות. למרות שבמדרש הוא אומר שהוא נערך לפיוס, נערך לתפילה ונערך למלחמה. כך מביא המדרש עצמו. ומביא כל דבר ויגש, מביא המדרש מה זה. כי כמוך כפרו, חשוב אתה בעיניי כמלך. זהו פשוטו, זה קומפלימנט. הוא נותן לו קומפלימנט ואומר לו, אתה חשוב כמו פרו, פרו מלך, גם אתה מלך, למרות שהוא לא היה מלך. הוא היה משנה למלך, אבל עם כל זה, המעמד שלו היה כמלך, כמו שאמר פרו, על פיך אישה כל עמי, אני לא עושה שום דבר, אני מתפטר. וכל המפרשים באמת מנסים להבין למה הוא התפטר. למה היה צריך להתפטר יוסף מהמלכות שלו? למה הוא אמר, אתה תהיה ממונה? יכל לעשות אותו ממונה רעב, ושלום על ישראל, להמשיך את ההנהגה ולעשות אותו ממונה. למה הוא היה צריך להתפטר ולהגיד, אני לא עושה שום דבר, לכו יוסף, כל אשר אומר לכם תעשו. המפרשים מנסים להבין מה מונח בהתנהגות הזאת של פרעה, אבל זה לא הזמן להתעסק עם זה עכשיו. ולכן הוא ניגש ואומר לו, הוא מלך, אתה מלך. יפה. אם יוסף באמת היה מחשיב את פרעה למלך ואת עצמו לא, אז הוא היה אומר לו מה שאמר הקיסר לרבי יוחנן. שרבי יוחנן יצא מתוך ירושלים, כך כתוב בחז"ל, בגמרא במסכת גיטין, הוא יצא מחומות ירושלים ופגש את הקיסר, מה אמר לו? שלום עליך, אדוני המלך. מה הוא אמר לו? אני לא מלך. א', אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? אני לא מלך, ואתה חייב מיטה שכינית אותי בשם מלך. אם אל קנה, אומר, איפה היית עד עכשיו? יפה מאוד. הוא אומר לו, כי כמוך כפרו, הוא מלך, גם אתה מלך. ויוסף לא אמר לו, אני לא מלך. זאת אומרת שמה? זאת אומרת שהוא קיבל את זה שהוא מלך. הדבר הנוסף. אומר לו, הוא מדרשו, סופך ללקוט עליו בצרעת. דבר נוסף אומר, אתה תקבל צרעת. למה תקבל צרעת? כמו שלקה פרעו על ידי סקנטי שרה, הלילה אחד שיקבע, פרעו לקח פעם אחת את שרה, ולילה אחד עיכב אותה, הוא נענש, גם אתה תענש. דבר אחר, מה פרעו גוזר ואינו מקיים, מבטיח ואינו עושה, אף אתה כן, כמו שהוא, ככה גם אתה. וכי זוהי שימת עין שאמרת לשום עינך עליו, אמרת תביא אותו, ושים עינך עליו, איפה שמת עינך עליו? דבר אחר, כי כמוך כפרעו, תשמעו את המשפט הבא, כי כמוך כפרו, אם תקניתני, אהרוג אותך ואת אדונך. ויגש אליו. אומר באוזן, אם אתה תעשה משהו, אני מחסל אותך ביחד עם הבעל הבית. הליך רבך, ידבר באוזני אדוני, אני לא רוצה שכולם ישמעו, אני רוצה להגיד לך משהו בזון, אני הורג אותך ביחד עם הבעל הבית שלך. הבנת? לא פחות ולא יותר. רש"י הקדוש מעתיק רק שורה אחת מהמדרש. תפתחו את המדרש בן פורת יוסף. מה הוא אמר לו? אנחנו נהפוך את מצרים, ואנחנו 10 אחים. בקיצור, השמיע דברים נוקבים. טוב, מה שרש"י העתיק אמר לו, אני ארוג אותך ביחד עם הבעל הבית שלך. אלה הדברים. אני רוצה ברשותכם להתייחס לרש"י הזה, וללמוד אותו קצת, בעזרת השם בסייעתא דשמיא, באמצעות ספר שנקרא בשם והיגדת. הספר שנקרא והיגדת, הוא ספר של דרשות של כל מיני רבנים. ואחד הרבנים שמככבים בספר הזה הוא רבי שולם שבדרון. זה זכר צדיק לברכה, מחבר הספר והיגדת, זה נכד שלו. נכד שלו, הוא חיבר את הספר, ויש שם המון המון דרשות של כל מיני רבנים, ובהם רבי שולם שבדרון. על הפסוק הזה,
שאומר, כי כמוך כפרו, אמר לו, אני ארוג אותך ואת הבעל הבית שלך, מביא רב שולם שבדרון שיחה שהוא שמע מרבי אליהו לופיאן. הרבא שלו, בישיבת כפר חסידים, כנסת חזקיהו, הוא שמע ממנו דרשה, והדרשה הזאת הייתה סביב העניין הזה. שואל רבי לופיאן, שאלה מאוד יפה, אומר, מה קרה? מה השתנה כאן? אומר, מקודם הוא אמר לו, אדוני, סליחה, אדוני, אדוני, אלוקים מצא את עוון עבדיך, נהיה כולנו עבדים, הוא מתפייס איתו. הוא רק אמר לו מילה אחת, מה פתאום? מי שהרג יהיה לי עבד, ואתם לכו הביתה. פתאום אומר לו, שמע, אני הולך להרוג אותך ביחד עם הבעל הבית שלך. שואל רבי לופיאן, מה קרה? לפני שתי פסוקים, הוא דיבר כל כך יפה וכל כך נחמד, והוא מבין אותו, וכולנו מוכנים להיות עבדים, והכל בסדר. פתאום בבת אחת, אומר, אתה לא משחרר אותו, תאחר בבקשה, תכין לה, תדליק לעצמך נר, כי אני הולך עכשיו לבצע את זה, בלי שום משחקים. מה זה? כך שואל הרב אליהו לופיאן, כפי שמביא איזה רב שולם שבדרון בספר והגדת. טוב, אני רוצה ברשותכם להתחיל לדבר על העניין, והתשובה בעזרת השם בעוד שעה. בוא בעזרת השם נלמד את הסוגיה הזאת קצת לעומק עם כמה חידושים מאוד מאוד מפליגים בעזרת השם בסייעתא דשמיא. יש מדרש שנקרא מדרש עשרת הרוגי מלכות. זה נמצא באוצר המדרשים, ושם הובא כל הסיפור של עשרה הרוגי מלכות. הסיפור של עשרה הרוגי מלכות, אני אומר אותו בקצרה בעל פה, ואחרי זה נקרא את זה בתוך הפיוט שנקרא אלה הזכרה, שבני עדות אשכנז אומרים ביום הכיפורים, ובני עדות ספרד אומרים בתשעה באב. אצל האשכנזים יש אותו פיוט, אלה הזכרה בתשעה באב, אבל בתשעה באב זה נקרא ארזי הלבנון, אדירי התורה, אותו פיוט, אבל במילים קצת אחרות. מסופר שם בספר הזה שנקרא, מדרש עשרת הרוגי מלכות, מסופר, אני אקריא לכם את הפתיחה שלו. לאחר שנחרב הבית השני, אנשים לא היו עצובים מי יודע מה. נחרב הבית. לא היו עצובים מי יודע מה. למה? הם אמרו, ברוך השם, נשאר לנו תלמידי חכמים, נשארו לנו צדיקים, נשארו לנו גדולי תורה, ומה שנקרא, בחינת בית מקדש. אז אין בית מקדש, אבל נשארו לנו צדיקים בכל זאת. וכידוע על כולם, שצדיק נסתר לבית עולמו, אומרים חז"ל, זה נחשב כשריפת בית השם אלוקנו. גדול סילוקם של צדיקים, יש לשון אחד בחז"ל, יותר מסילוק חורבן בית המקדש. נו, אתה מבין שיש לנו כמה וכמה צדיקים, ובהם הצדיקים, אתה מדבר על עשרה הרוגי מלכות האלה שהיו בזמן הזה. טוב. מיד נתן הקדוש ברוך הוא בלב הקיסר, הקיסר של רומא, קוראים לו לופינוס, זה השם שלו, שילמד את תורת משה. שילמד את תורת משה, מפי חכמים וזקנים. נו, לופינוס לקח את הפרויקט באופן אישי, ולקח לעצמו איזה רבא, והרבא הזה התחיל ללמד אותו, את החומש, מי בראשית ברא אלוקים? בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ, והארץ את התוהו ובוהו, ולמדו, לא כתוב כמה שנים זה לקח. טוב, מותר ללמד גוי, אסור ללמד גוי, לא ניכנס כרגע לסוג כל הסוגיה הזאת, לימד אותו את כל התורה. בקיצר, גמר את ספר בראשית, גמר וישם בארון במצרים, התחיל בפרק הבא. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב אישו בטובהו. עד שמגיע לפרשת משפטים, לאחר קבול הסטטוירו, מים הדר סיני, מגיעים לפרשת משפטים. מגיעים לפרשת משפטים, כתוב פסוק, וגונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת, זה מה שכתוב בתורה. טוב, הוא קורא את זה ושואל את עצמו שאלה. גונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת? הוא אומר, אני רוצה לשאול שאלה. קראתי בפרשת וישב שאחרי יוסף מכרו אותו. אורחת ישמעאלים באה מגלעד, מכרו אותו ב-20 כסף, ואומר לנו, אומר הבן יהוידע שכל אחד מהאחים קיבל 20 כסף. דיברנו על זה לפני שבועיים, שלכן היו במשך 180 שנה גלות יוון כנגד כל אחד שקיבל 20 כסף. הוא בא ואומר, אני לא מבין, מכרו את האחים. קראתי בפרשת שמות, כתוב בפורש בפסוק, מה וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא. אז כולם מתו על מיטותיהם. לא מצאנו מישהו שמת כי הרגו אותו בצורה כזו או אחרת. כולם נפטרו בזקנה ושיבה טובה, לא מצאנו שמישהו נענש. שואל הקיסר הזה, אדון לופינוס, שואל שאלה, אומר, אני לא מבין. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא כותב בתורה, שאדם שגונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת, ולא עשו להם שום דבר? תשובה, אם אתה תשאל מישהו, יגיד לך, תשמע, זה לפני מתן תורה. לפני מתן תורה, ועדיין לא ניתנה התורה של גונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת. קבל תשובה,
נו, אבל בכל אופן הוא שאל שאלה, ותשובה הוא לא קיבל. מה הוא עשה? כינס 10 תלמידי חכמים, לא מופיעים שמותיהם, 10 תלמידי חכמים, סידר להם 10 כיסאות מזהב, והושיב כל אחד על כיסא. ואמר להם, רבותיי, ומילה, חוץ מזה אומר המדרש, הוא מילא את כל הארמון בנעליים. כל הארמון הוא מילא בנעליים, על הרצפה, על הקירות, למעלה, כיסור, הכל מלא נעליים. הם נכנסים לתוך הארמון, לא מבינים מה מתרחש פה. ארמון מלא נעליים, מה הקטע? אין להם מושג, אבל זה המציאות, זה מה שהיה. בקיצור, יושבים כולם, ואז הוא שואל אותם שאלה. תגידו, אני רוצה אבל שתענו לי, ואל תשקרו אותי. כך הוא אומר להם, מה הדין אם אחד גנב נפש מישראל, ומחר אותו, מה דינו? זה מה שאלה. אמרו לו בבת אחת כולם, תשובה אחת, ומת האיש ההוא. זה מה שכתוב. אדם שגנב איש מישראל והתאמר בו, דהיינו עבד איתו ומחר אותו, אמרה תורה, מות יומת, כולם אמרו לו בבת אחת. אם ככה הוא שואל אותם שאלה, אם כתוב מות יומת הוא אומר, אז איך לא עשו לאחים שום דבר, אחים אחו את יוסף, איך עשו להם שום דבר? מה הוא אומר להם? היות ולא לקחו האחים, לא עשו להם שום דבר, אתם 10 ששקולים כנגד שבטי קה, אני לוקח עכשיו את כולכם והורג אותם במקום 10 השבטים. מה הם אומרים לו? תן לנו זמן 3 ימים לבדוק אם זה גזרה ממרומים. אם זה גזרה ממרומים, נקבל את הדבר הזה. יפה מאוד, זה מה שכתוב שם. טוב, מה הם עשו? אומר המדרש, ניגשו לרבי ישמעאל כהן גדול. רבי ישמעאל כהן גדול, כולנו מכירים את הגמרא, בתחילת מסכת ברכות, דף זין, אמר רבי ישמעאל, פעם אחת נכנסתי לקטרקטורת לפני ולפנים, וראיתי הקטריקל קה, השם צבקות, יושב על כיסא רם ונישא. אמרתי לו, אמר לי ריבונו של עולם, ברכי ישמעאל בני ברכני, קדוש ברוך הוא ביקש ממנו ברכה, אמרתי לו, יהי רצון מלפניך, שירבשו רחמך את כעסך, ויגולו רחמים על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים, ותיכנס להם לפנים משורת הדין. אלה הדברים שבירך רבי ישמעאל כהן גדול את הקדוש ברוך הוא, גמרא במסכת ברכות בדברי. טוב, נפלא ביותר. אומר המדרש, תהה רבי ישמעאל עצמו. רבי ישמעאל עצמו הכין את עצמו כדי לעלות לשמיים, לשאול את השאלה. תהיה רבי ישמעאל עצמו, ועלה והזכיר את השם בסילודין, זה שם שאיתו עולים למרום. עלה למעלה ופגש למעלה את המלאך גבריאל, ושאל אותו, תגיד, מה הסיפור? מה זה הדבר הזה שנגזר על 10 גדולי דור להסתלק מן העולם? זה מה שהקיסר הזה לופינוס הולך לעשות. אמר לו, אני מקריא לכם את הלשון, אמר לו, קבלו עליכם, צדיקים וידידים, כי שמעתי מאחורי הפרגוד, כי בזאת אתם נלכדים. אלה הדברים שמופיע במדרש עצמו. טוב, אני רוצה לשאול שאלה. מה זאת אומרת שהוא הולך לשאול במרום עם גזרה גזבה ממרומים? מה אתה צריך לשאול? אם מגיע לך, אתה תמות. אם לא מגיע לך, אתה לא תמות. מה יש לך לשאול במרום? הוא רוצה להרוג אותך. אם לא מגיע לך, אז לא תמות. חוץ מזה, אתה יכול לגמור את הלופינוס הזה ברגע אחד, גם אותו וגם שליחיו. אתם רוצים דוגמאות? אין שום בעיה. אתם רוצים בשס דוגמאות? ניקח רק 2 דוגמאות, 3 דוגמאות, לא יותר. את רבי שמעון בר יוחאי, את שמעתם, נכון? רבי שמעון בר יוחאי, כשכל מה שהתגלגל עליו שהוא נכנס למערה, היה בגלל יהודה בן גרים. יהודה בן גרים שהלך ואמר את הסיפור שהוא אמר ככה, ונאלץ לברוח לתוכו, כשהוא יצא מן המערה והוא פגש את יהודה בן גרים, מה? הוא עוד נמצא בעולם, מה כתוב? נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. יפה מאוד. אין אקדח, אין RPG, אין חץ וקשת. אמא, הוא מסתכל עליו והוא בר מינן. לא, גל של עצמות, לא עם בשר. גל של עצמות. סיפור נוסף, רבי שמעון בר יוחאי, מופיע בירושלמי שביעית. מדרש פרשת וישלח. רבי שמעון בר יוחאי, כשיצא מהמערה, כולנו יודעים, כולו היה מלא חורים. למה היה מלא חורים? הוא ישב בתוך אדמה, והבשר שלו נרקב. כשהוא יצא החוצה, לקח אותו רבי פנחס בן יויר, לקח אותו למקווה, כדי לרחוץ אותו. בקיצור, הוא ראה את החורים שיש בגוף של רבי שמעון בר יוחאי, הוא כולו נחרד, הוא פרץ לבכי. אמר לו, אוי לי שראיתיך בכך. אמר לו, אוי לך שראיתני בכך,
שאם לא ראיתני בכך, לא הייתי כך. מה חשבת? איך גדלתי? מה חשבת? הייתי בתוך החול, יכלתי להוציא את הזוהר החוצה. יפה מאוד. מה עושים עכשיו אם יש פיצי לחץ? מה עושים? שולחים אותו לחמי טבריה. חמי טבריה זה מקום שאז כנראה הטכניקה, שמי שנכנס לחיים טבריה יושב שם בתוך הבועות שנשארו מהמבול, זה הרחור שנשאר מהמבול, יושבים שם בתוכו, וזה מרפא את הפצעים. כך היה, כעבור זמן, זה ריפא את הפצעים. התרפא רבי שמעון בר יוחאי, ועמד לעזוב את העיר, לעיר מגוריו. לפני שהוא עזב, הוא קרא לחכמי טבריה, לעסקנים של טבריה, ואמר להם, רבותיי, אני רוצה משהו לתת לטובת העיר. נהניתי מכאן, היה לי פה חמי טבריה, אני רוצה משהו להיטיב עם העיר הזאת. יש לכם משהו שאתם צריכים? אמרו לו, כן. מה אתם צריכים? אומר, תשמע, בעיר הזאת אנשים קברו בחצר של הבית. מת האבא, חפרו בגינה, שמו, הכניסו. מת האמא, שמו לידה. מת הזה, לידו. היה בחצר האחורי, היה בית קברות. הבית נמכר כבר מזמן לרסקו, בנו בניין רב קומות, והחצר שם אליה בבית קברות, ואנחנו לא יודעים איפה קבורים, מה קבורים, מחקו את הקברים, אין שום דבר. מה עושים? אנחנו רוצים לדעת איפה יש קברים, כי הכהנים שלא יעברו שם עם טהרות ויתאמו, אין בעיות. הוא הלך ואמר, אני אראה לכם כל מקום איפה יש קבר. איך הוא עשה את זה? טורמוס, אם לא ניכנס כרגע. בקיצור, הלך, סימן, בבקשה פה. מפה עד פה, בבקשה, יש לך פה קבר. פה יש לך קבר, פה יש לך קבר, סימן, תיהר את העיר טבריה. העיר טבריה הייתה מסומלת איפה יש קברים ואיפה הם. טוב. אומרת הגמרא, היה שם קוטי אחד, גוי אחד, שהוא רצה לצחוק על רבי שמעון בר יוחאי. הוא שמע, מה? הוא תיאר את העיר טבריה? אמר, איפה יש כל המתים? נראה לו משהו אחר. מה עשה? הלך הוציא מת אחד טרי מאיזה קבר, חפר בור, שם אותו בפנים, חיסה אותו, עבר על זה עם מחבש, סגר את זה שיראה כאילו זה משהו ישן, חיכה שירד על זה גשם, נמחקו הסימנים, הוא בא לרבי שמעון בר יוחאי ואמר לו, כבוד הרב, אמרו לי שתיארת את העיר טבריה, יש מקום אחד שאני יודע שיש שם קבר, ולא סימנת אותו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, בוא תראה לי איפה זה. הלך איתו רבי שמעון בר יוחאי, ואמר לו, איפה אתה מדבר? אומר לו, כאן יש קבר. אמר לו, נכון, יש כאן קבר, אבל כשאני בדקתי את המקום, זה לא היה. זה קבר חדש. מישהו הכניס עכשיו בית לפה. אומר לו רבי שמעון בר יוחאי, היות וזה חדש, זה שבפנים יצא החוצה, וזה שהכניס אותו ייכנס במקומו. הטריידין הראשון בבריאה היה אז. החלף ישן בחדש. המת הזה יצא, והוא נכנס במקומו. זהו. חסל סידור פסח. זהו סיפור. הוא לא צריך לעשות, לראות בו, שום דבר. את האחיה, זה שהיה למטה, הוא לא נתן לו מכת חשמל. גם לא עבר אחיה. הוא פשוט אמר, עליונים למטה, תחתונים למעלה. עשה החלפה, ונגמר הסיפור ברגע אחד, במילה אחת. אז הם יודעים להרוג עם העיניים, ויכולים להרוג עם הפה, לא צריכים שום דבר, והקימה שפתיים, בשנייה אחת. אני לא מבין. יש לך קיסר, קוראים לו לופינוס, הוא רוצה להרוג אותך, 10 תנאים, כל אחד פותח רק עין אחת. וכל הארמון נעשה גל של עצמות. כל הארמון. מה הסיפור שלכם? נשאל למעלה, מה אתה שואל למעלה? תסתכל עליו ושלח אותו לאולם שכולו טוב. מה אתה שואל אותו שאלות? חכה, נשאל במרומים. מה אתה שואל במרומים? תלך, תגיד את מה שצריך, שם מפורש, ותגמור את הסיפור. תהיה רבי ישמעאל עצמו, ועלה למרום, ושאל מתש. הזכיר את השם בסילודין? אתה יודע להגיד שם בסילודין? מה עשה משה רבינו כשרצה להרוג את המצרי? מה עשה? ואיפן כה וכה, ויר כי אין איש. מה הוא עשה? אמר שם. אמר שם אחד. שם אחד שיוצא מהפסוק, ואהבת את השם אלוקיך, את השם אלוקיך, סופי תיבות של השם הזה, הרג אותו, איננו. למחרת הוא פוגש אותו, מה אומר לו? הלאורגני אתה. אומר, כאשר הרגת את המצרי, הוא ראה שמשה רבינו לא ירה, ומשה רבינו לא זרק חץ, ולא שלח מהחוטים שם, איזה כל מיני חקדמים, שום דבר. אמר מילה, והבחור לא פה. נגמר הסיפור. נו, אני לא מבין, מה אתה מזכיר את השם בסילודין? מילה אחת תגיד לו, והוא הופך להיות זיכרונו לברכה. מה יש לכם עם לופינוס הזה שהולכים לשאול במרומים? זה השאלה, רבותיי, בסייעתא דשמיא. אני רוצה ברשותכם ללמוד את מה שכתוב בפיוט. הפיוט אלה הזכרה, הפיוט שאנחנו אומרים אותו ביום הכיפורים, ובני עדות המזרח אומרים אותו בתשעה באב. דרך אגב, מחר 10 בטבת, 10 בטבת זה בדיוק 3 חודשים מיום הכיפורים. 3 חודשים מיום הכיפורים, אמרנו את זה לפני 3 חודשים.
אומר כאן הפייטן, הוא פתר באלה המשפטים וחשב מזימת, וגונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת, גבה לב בגדולים וסיבה למלות, פלטרו נעלים וקרא לעשרה חכמים גדולים, מביני דת ותהמיה בפלפולים, דין ומשפט זה לאשורו, ואל תאבטור בכזב לאומרו, כי מוציאו הוא לעמיתו ולאורו, כי ימצא איש גונב נפש מאחיו בבני ישראל, ויתאמר בו במחרו. הם כענו לו, ומת הגנב ההוא, נם שאל אותם הקיסר הזה, היב אותכם, אשר אחיהם מחרו, לאורחת ישמעאלים שחרו, ובעד נעליים נתנו, ואתם קבלו דין שמיים עליכם, כי מי אבותיכם לא נמצא ככם, ואם היו בחיים הייתי דנם לפניכם, ואתם תיסו אבון אבותיכם. זמן תנה לנו שלושה ימים עד שנדע אם נגזר הדבר ממרומים. אם אנו חייבים ואשמים, נסבול בגזרת מלא רחמים. חלו וזהו ונאו כולמו על רבי ישמעאל, כהן גדול נתנו עינמו. להזכיר את השם לעלות לאדונמו, לדעת אם יצא הגזרה מעת אלוקימו. תהיה רבי ישמעאל עצמו, והזכיר את השם בסילודים. תהיה רבי ישמעאל כהן גדול, שהפרצוף שלו היה כדמות גבריאל, אומר המדרש, ועלה למרום ושאל מאת האיש לבוש הבדים, הוא שאל את גבריאל, ונם לו, קבלו עליכם צדיקים וידידים, כי שמעתי מאחורי הפרגות, כי בזאת אתם נלכדים. ירד והגיד לחבריו מאמר אל, וציווה בליעל לאורגם בכוח ולאל, ושניים מהם הוציאו תחילה שהם גדולי ישראל, רבי ישמעאל כהן גדול, ורבי שמעון וגמליאל נשיא ישראל. צריך לדעת שעשרה רגלי מלכות לא נהרגו בבת אחת. זה נמשך על פני עשרות שנים. במשך עשרות שנים, כל פעם נהרג אחד. טוב, מה כתוב כאן? השניים שהוצאו להורג על המקום, היה רבי ישמעאל כהן גדול, ורבי גמליאל, רבי שמעון וגמליאל נשיא ישראל. טוב, מי מת קודם, הטילו גורל, לא משנה, כאן נעצור, זה נוגע אלינו. אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת שהזכרנו אותה בשבוע שעבר. שבוע שעבר זאת חנוכה, אם אתם זוכרים, הבאנו מה שאומר הספר יציבה בערה, שעיקר הדברים שיוסף התלונן בפניהם, למה הם שיקרו לאבא ואמרו זאת מצאנו, הקרנה הקטונת בנך, השימוש במילה זאת מאוד כאב ליוסף. לכן, בשעה שהאחים יורדים למצרים, מה הוא מאשים אותם? שמרגלים, שם אותם בתוך הכלא, ואחרי זה מה הוא אומר? אני לא אשחרר אתכם. עד שלא תביאו את אחיכם הקטון, לא אשחרר. מה הוא אומר? בזאת תימחנו. המבחן שלכם היא במילה זאת. וכשהוא שולח את האחים ומשאיר את שמעון, מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, יוסף, בזאת עשו וחיו את האלוקים אני אראה. בבקשה, זאת עשו, תתקנו את המילה זאת שפגעתם באבא וחיו. אחרת המילה זאת שפגעתם באבא ושיקרתם אותו, ואמרתם לו, שבזאת מצאנו הקרנה הקטונת בנך, אם לא, זה יבוא לפניכם לחשבון. אומר להם יוסף, זאת עשו וחיו. כשהאחים חוזרים בחזרה לארץ ישראל, ומספרים ליעקב אבינו מה שהוא אמר להם, זאת עשו וחיו, משתמש יעקב אבינו באותה מטבע. מה המטבע שהוא משתמש? מה הוא אומר להם? אומר להם יעקב, זאת עשו, קחו לאיש מזמרת הארץ בכלכם, והורידו לאיש מנחה מעט צורי ומעט דבש. באותו משבע הוא משתמש. כאשר האחים באים בחזרה, בפרשת שבוע שעבר, הפסוק האחרון, ואומרים לו, מה פתאום? בוא נהיה כולנו לעבדים. מה אומר להם יוסף? מה פתאום? בשום פנים ואופן לא. אומר להם יוסף, חלילה לי מעשות זאת. אני לא עושה זאת. למה לא עושה זאת? זאת אומרת, אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד. רבותיי, תשימו לב. כאשר רבי ישמעאל, כהן גדול, שואל את רבן גמליאל, נשיא ישראל, שואל את גבריאל המלאך, אומר לו, תגיד, מה זה הדבר הזה? תהיה רבי ישמעאל עצמו, והזכיר את השם בסילודים, ועלה למרום ושאל מאת האיש לבוש הבדים, ונם לו, קבלו עליכם צדיקים וידידים, כי שמעתי מאחורי הפרגות, כי בזאת אתם נלכדים. בזאת, באותו זאת, שבאתם ליעקב אבינו ואמרתם, זאת מצאנו, בזאת אתם נלכדים. שם אתם נתפסים, זה התביעה שאתם תתבוא עליה. טוב, אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. אני רוצה ברשותכם ללכת ולעמוד על דבר נוסף. הדבר הנוסף שנעמוד בו ייתן לנו את הביסוס לרעיון הבא. אחד מעשרה הרוגי מלכות,
קוראים לו רבי חנינה בן טרדיון. מופיע בתוך הפיוט, מופיע. ציווה להוציא את רבי חנניה בן טרדיון מבית עולמו, ובחיבי זמורות שרפו גולמו, וספוגים של צמר שמו על ליבו לעקב עצמו. וכשהסתלקו, מיד נשרף בספר תורה אימו. זה הפיוט שמופיע באלה אזכרה. אחרי שראינו את זה, אני רוצה בשבילכם קצת לעסוק ברב חנינה בן טרדיון. רב חנינה בן טרדיון היה גזבר צדקה גדול מאוד. וחוץ מזה, גם היה רב גדול מאוד. אבל כשרוצים לציין מישהו שהוא גזבר צדקה אמין, מציינים את רב חנינה בן טרדיון. זה השם שמופיע. הנשמה של רב חנינה בן טרדיון הייתה תמונה בשכם. כך כותב אור החיים הקדוש בפרשת ויחי, כך ראיתי בגורי הארי, הייתה נמצאת בשכם, ושדינה הייתה שמה, והוציא אותה משכם, הוציאו גם את הנשמה של רבי חנינה בן טרדיון. כמו שנאמר, וארץ רחבת ידיים לפניכם, רחבת ראשי תיבות רבי חנינה בן טרדיון. זה רחבת. טוב, אור החיים מדבר איך הגיעה הנשמה הזאת שלה, מדבר על זה בשתי מקומות בתורה, אחד בפרשת ויחי, אחד בפרשת כי תצא אם אני לא טועה. הנשמה באה משם. טוב, רבותיי, בואו נקרא את הגמרא. הגמרא נמצאת במסכת עבודה זרה, בדף י' ז' עמוד ב' י' ח' עמוד א'. נקרא את הגמרא בפנים, קטע גמרא שקשור לנושא שלנו. מספר את הגמרא, שתפסו את רבי לזר בן פרטה ורבי חנינה בן טרדיון, אמר לו רבי לזר בן פרטה לרבי חנינה, אשריך שנתפסת על דבר אחד, ואוי לי שנתפסתי על חמישה דברים. הוא אומר לו, אשריך שנתפסת על דבר אחד, ואני נתפסתי על חמישה דברים. אמר לו, תדע לך, אמר לו רב חנינה, אשריך שנתפסת על חמישה דברים ואתה ניצול, אוי לי שנתפסתי על דבר אחד ואיני ניצול. שאתה עסקת בתורה ובגמילות חסדים, ככה אומר לו רב חנינה בן טרדיון לרב לזר בן פרטה, ואני לא עסקתי אלא בתוירו בלבד, ולכן היא לא מגינה עליי. וכדי רבונה, אתה אמר רבונה, כל עוסק בתורה בלבד, דומה כמי שאין לו אלוהה. עד כאן הדברים. אומרת הגמרא, מכאן אתה למד שכל העוסק בתורה בלבד, דומה כמי שאין לו אלוהה. שואלת הגמרא, מה? הוא לא עסק בגמילות חסדים? והתניא, רבי אליעזר בן יעקב אומר, לא ייתן האדם מעותיו לארנקי של צדקה, אלא אם כן ממונה עליו תלמיד חכם כרבי חנינה בן טרדיון. אתה יודע למי אתה נותן צדקה? במקום שהגזבר צדקה הוא כמו רבי חנינה בן טרדיון, שם תיתן צדקה. אתה רואה שהוא כן עסק מילות חסדים. שאלת הגמרא, הגמרא ממשיכה הלאה. מספר את הגמרא, אני מדלג לדף י"ח עמוד א'. אומר את הגמרא, תנו רבנן כשחלה רבי יוסי בן קיסמא, הלך רבי חנינה בן טרדיון לבקרו. רבי יוסי בקיסמא חלה היה חולה והיה חוליו האחרון. הגיע רבי חנינה בן טרדיון לבקר אותו. אמר לו רבי יוסי בן קיסמא, חנינה אחי, אי אתה יודע שאומה זו מן השמיים מלמיכוה? הרומאים שולטים פה, מן השמיים נתנו להם להפיל את בית המקדש, להחריב את בית המקדש, שהחריבה את ביתו ושרפה את היכלו והרגה את חסידיו, ואיבדה את טובה ועדיין היא קיימת. היא נמצאת כאן. הנה לופינוס הקיסר. הם נמצאים כאן בארץ ישראל. ואני שמעתי עליך שאתה יושב ועוסק בתורה ומקיל קהילות ברבים. וספר תורה מונח לך בחיקיך. מה אתה עושה? אומר לו. הרומאים לא מרשים להרקיל קהילות ברבים וללמוד תורה. אתה רוצה ללמוד תורה בבית? תלמד. מה אתה מחזיק ספר תורה ביד? אוסף את כל התלמידים ברחובה של עיר, מלמד אותם תורה. מה אתה עושה? הוא שואל אותו. רבי יוסי בן קיסמא. אמר לו, ואני שמעתי שאתה יושב ועוסק בתורה, מקיל קהילות ברבים. וספר תורה מונח לך בחיקיך. אמר לו רב חנינה בן טרדיון לרבי יוסי בן קיסמא, מן השמיים ירחמו, ירחמו עלינו מן השמיים. אמר לו רבי יוסי בן קיסמא, אני אומר לך דברים של טעם, ואתה אומר לי מן השמיים ירחמו. אני אומר לך דברים של טעם, אתה אומר לי מן השמיים ירחמו. אני אומר לך, אדוני, תפסו אותך, מה אתה אומר לי מן השמיים ירחמו? אתה הולך ומה שנקרא, נכנס לתוך המלכות ישר בתוך ה... מה אתה נכנס להם לתוך הלוע של הארי? תשב, תלמד בבית, מה אתה צריך להקיל קהילות ברבים? אומר לו, תדע לך, תמה אני אם לא ישרפו אותך וספר התורה באש. אני מפחד, הוא אומר, שיום אחד יתפסו אותך עם הספר שאתה לומד, ישרפו את שניכם. שמע את דברי התוכחה, ואז הוא שואל את רבי יוסי בן קיסמא, רבי, מה אני לחיי העולם הבא?
תגיד, יש סיכוי לעולם הבא? אומר, כן. אמר לו, כלום מעשה בא לידך, יש לך איזה מעשה אחד נקי? נקי, פירוש דבר, סיפור אחד שאף אחד לא יודע ממנו. בדרך כלל, אחד עושה משהו, אומר, אתה יודע מה עשיתי, תרמתי, עשיתי, נתתי, סיפור אחד שאף אחד לא יודע, נקי. מה שנקרא מתן בסתר, אתה שם את זה ואף אחד לא יודע מי שם, שום דבר לא. יש לך מעשה, אומר, כן, מה קרה? פעם אחת הוא אומר לי, אומר לו, היה לי ארנק ששמתי כסף לפורים. אומר, היה לי ארנק ששמתי עליו כסף, הקדשתי כסף, לקחתי 20,000 שקל, שמתי את זה בתוך ארנק, כתבתי על זה פורים. זה היה מיועד לסעודה, והיה מיועד לחלק לעניים של פורים, לכל הטאטים שבאים לאסוף כסף, שמתי שקית, גם הזמנתי תזמורת ב-3,000 שקל. נו, ברוך השם, הכנתי לי כסף. ויודי, הקדשתי את הכסף הזה לפורים, אז זה כסף הזה מיועד לפורים. אפשר לקחת אותו לחנוכה, ולא לפירות ט"ו בשבט. זה מיועד לפורים. טוב, בכיס השני, היה לי 50,000 שקל של צדקה, שאני מיועד לחלק את זה לעניים. בקיצור, בטעות הוא אומר, הוצאתי את הכיס של פורים, וחילקתי מזה לעניים. כל אני שבא, חילקתי לו 500 שקל, 500 שקל, 500 שקל, 500 שקל. אני גומר את ה-20,000 שקל האלה, ואני רואה כתוב על ארנק, פורים, אוי ויי. חילקתי את הכסף שאני הקדשתי אותו לפורים. מה עושה בן אדם אחר? נכנס לכיס השני, מוציא משם שתי עשיריות, ושם אותם פה. כותב על זה בחדש, פורים, וזה הכל, הוא חילק את זה לצדקה. אמר רבי יוסי בן קיסמא, אמר רבי חנינא בית רדיון רבי יוסי בן קיסמא, כשראיתי שחילקתי את הכסף שאני הקדשתי לפורים, הבנתי שמהשמיים רוצים שגם הכסף הזה ילך לצדקה. לא הוצאתי מהכיס הזה של הצדקה 20,000 שקל ושמתי בפורים, לא, אלא מה? פשוט מאוד השארתי את זה ואמרתי, אני משוך מהבנק 20,000 שקל. אסור יותר מחמש כל פעם, 4 ימים, כל פעם 5,000, וזהו, חיסיתי את זה, בראבו. פי אומר לו, כזה מעשה עשית, ואף אחד לא יודע מי זה? אומר לו, אף אחד לא יודע. אני עשיתי את זה לבד, ואף אחד לא יודע. אפילו בבית שלי לא אמרתי, שום דבר, עשיתי את זה ביני לבין עצמי. אמר לו רבי יוסי בן קיסמא, אם זה מה שעשית, מחלקך יהיה חלקי, ומגורלך יהיה גורלי. איזה מעשה. הרמב״ם מוכיח מכאן שכרטיס כניסה לעולם הבא, אתם יודעים מה כרטיס כניסה? מעשה אחד נקי, בלי שום שרח של טובת הנאה. זה כרטיס כניסה לעולם הבא. כותב הרמב״ם, ו-70 שנות חיים ו-613 מצוות, אולי יתפס לך אחד נקי. שמעתם? 613 מצוות ו-70 שנות חיים, אולי אחד יהיה לך נקי. נו, בעזרת השם, לנו בטח יש כמה מיליארדים. הרמב״ם אומר, אולי יהיה אחד. טוב, בקיצור, זה מה שהיה. אומרת הגמרא, לא היו ימים מועטים עד שנפטר רבי יוסי בן קיסמא, רבי יוסי בן קיסמא נפטר, ואחור כה גדולי רומי לקוברו והספידו הספד גדול. ובחזרתן מצאו לרבי חנינא בן טרדיון שהיה יושב ועוסק בתורה ומקיל קהילות ברבים. הם חוזרים מהלוויה, כל גדולי רומא, ורואים אותו יושב בתוך מקום ומלמד את כולם תורה ברוב המדרש מלך, לא במחתרת, במקלט הרב תחומי, לא. לא במנהרות, הוא מיימד אותו מי עשה ברחבה של העירייה. פשוט יושבים כל התלמידים על מחצלת, הוא יושב בסטנדר, הוא עומד בסטנדר ומדבר. מה הם אמרו? מיד אומרת הגמרא, גזרו עליו. גזרו עליו להוציא אותו להורג. מה אמרו? הביאו, הוקרחו בספר התורה, והקיפו בחבילי זמורות, והציתו בהם את האור. והביאו ספוגים של צמר ושראו במים. לקחו ספוגים של צמר, שרו אותם במים קרים, והניחו על ליבו של רב חנינא בן טרדיון, כדי שלא תצא נשמתו במהרה. ככה זה נמצא כאן, הלב שלו לא מקבל חום, ואז ככה לאט לאט הוא נשרף, אז השריפה לוקחת יותר זמן עד שצא לנשמתו. יפה מאוד. אומרת הגמרא, אמרה לו ביתו, אבא, אריך בכך, תראה מה שעושים לך. שורפים אותך עם ספר תורה. אמר לה, אלמלא אני נשרפתי לבדי, היה הדבר קשה לי. אם אני הייתי נשרף לבד, זה היה קשה לי. עכשיו שאני נשרף בספר תורה עם מי, מי שמבקש אלבונה של ספר תורה, הוא יבקש אלבוני. אמרו לו תלמידיו, רבי, מה אתה רואה? אמר להם, גיליונות, אני רואה גיליונות גבילים נשרפים ואותיות פורחות באוויר. אמרו לו, אף אתה פתח פיך ותיכנס בך אש, תעשה אה. ייכנס האש לתוך הפה, תיחנק ותמות.
אמר להם מוטב שיתלנה מי שנתנה לי ואני חבל הוא בעצמו. הקדוש ברוך הוא נתן לי את הנשמה, הוא יחליט מתי היא תצא, אני לא פותח את הפה. אמר לו הקוסטינר, זה שמוציא אותו להורג, אמר לו, רבי, אם אני מרבה בשלהבת, אני ארבה באש, ונוטל ספוגים של צמר מהלבך, אתה מביאני לחיי העולם הבא? אמר לו, הן. אם תעשה את זה, אני אביא אותך לחיי העולם הבא. תשבע לי, תשבע לי שזה מה שאתה הולך להיות. נשבע לו. מיד הרבה בשלהבת, ונטל ספוגים של צמר מעליו, מהליבו, ויצא נשמתו. הפור, הקוסטינר, קפץ לתוך האש, יצא בת קול ואמרה, רבי חנינא בתרדיון, וקוסטינר שלו, מזומנים לחיי העולם הבא. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בכמה שנים. זה הסיפור שמופיע בגמרא עבודה זרה, דף י' ז'. אומר רב שולם שבדרון, בא רב אלה לופיאן בדרשה שלו, והביא משנה במסכת קלה. בסוף מסכת עבודה זרה, ישנם משניות קטנות. מסכת קלה, מסכת סופרים, מסכת מזוזה, עבוד רבי נתן, יש פה רשימה של מסכתות קטנות. מסכת שמחות. במשנה האחת לפני האחרונה, במסכת קלה, מסופר אותו סיפור עם שני דברים חדשים מדהימים שמוסיפה המשנה. אני מקריא לכם את המשנה. אמרו עליו על רבי חנינא בן תרדיון, שפעם אחת התחלפו לו מעות פורים במעות של צדקה. והיה יושב ותמה ואמר, אוי לי, שמה נתחייבתי מיטה לשמיים. שמעתם? הוא יושב ואומר, אולי מגיע לי עונש, שאני חייב מיטה. למה חייב מיטה? אומר כאן נחלת יעקב, אומר מסיבה פשוטה מאוד. למה? כי עבירה גוררת עבירה, מצווה גוררת מצווה. אם אתה רואה שקרה דבר כזה, שהתחלפו לי מהות, מי אמר שזה לא קרה עוד פעם? הפעם אז לא שמתי לב. אולי זה קרה עוד פעם ולא שמתי לב, אז זה כבר פעם שנייה, או פעם שלישית, או פעם רביעית, אולי אני חייב מיטה לשמיים. ישב בעצמו ועשה תשובה, חשב על זה. יפה מאוד. באותו רגע שהוא יושב, אם הוא חייב לחשוב, אם חייב מיטה או לא, עד שהיה יושב ותמה, בא קוסטינר, מגיע השליח של המלך, שמוציא אנשים להורג. אמר לו, רבי, גזרו עליך לקורחך, בספר תורה, ולשורפך בתורתך, וישראל עמך ועמד, וקרחה הוא בתורתו, והקיפה הוא בחבילי זמורות, והציד בו את האור, שפר בנזין 98 אוקטן, מהראש ועד הרגליים כולו מלא בנזין, לוקח גפרור ומדליק, כמה זמן זה אמור להידלק? כמה זמן? שנייה אחת הוא צריך להיות מה? מאכול את אש, לפיד. הוא מדליק את האש, הוא מחכה שיהיה תברה, הוא לוקח מרחוק את האש, כדי שמה? שלא תקפוץ עליו. ומה הוא עושה? אומר המדרש, זה הציד בו את האור, והיה האור מסתנן ומתרחק ממנו. היה מציד בו את האש, והאש לקחה רברס, ונכבטה. הציד ונכבטה. הציד ונכבטה. הקוסטינר מסתכל, אומר לה הקוסטינר בבעלה, רבי, אתה הוא שגזרו לשורפך? אולי טעיתי, איך קוראים לך? איך קוראים לך? אומר לה, חנינא בתרדיון, אומר, טוב, ברוך השם, חשבתי, אתה מוישה מרקוביץ'. אני לא מבין, אם גזרו עליך, היית צריך להידלק. לא מבין, זה לא עובד לדבר הזה. שאותו, מה, אתה, אומר, אני חנינא בתרדיון, אומר, טוב מאוד, אז אתה נגזר עליך למות. טוב, בסדר גמור. שואל אותו הקוסטינר, אני לא מבין. עמד קוסטינר בבעלה, אומר, אתה הוא שגזרו עליך סופך? אמר לו, הם. אמר לו הקוסטינר, ולמה הוא נכבה? אני מדליק, פיפ, נכבה. לא, זה לא שפחתי עליך מים מזוקקים. שפחתי עליך בנזין, שפחתי עליך נפט. מה צריך להיות? מדורה, תברה, גלגל של אש. לא נכבה שום דבר. אמר לו, ולמה האור מתקבה? אמר לו, נשבעתי בשם קוני, שלא ייגע בי. כשבאת להדליק, אמרתי לאש, אתה לא נוגע בי, שמעת? שמעת אש? לקח גבורים של נור, עשה ככה, שום דבר לא יוצא. אמרתי לאש, אתה לא נוגע בי, שמעת? נו, פשוט מאוד.
הקוסטינר אומר, כזה דבר עוד בחיים לא שמעתי. אמרת לאש שלא תיגע בך? אמר לו, כן. למה אתה מחכה? אמר לו, תשמע, נשבעתי בשם קוני, שלא ייגע בי, עד שאדע אם נגזר הדבר מן השמיים. אמרתי, חכה, אני רוצה לברר. תהיה רבי שמואל עצמוי, ועול עולמו רואים ושואל מאת האיש לבוש הבדים, נכון? ואיזכר את השם בסילוזים, לשאול מה קרה. יפה מאוד. אמרתי לאש, חכי רגע, בבקשה לא למהר. לא למהר, לא להמתין. אני בבקשה רוצה לברר מה נעשה, אם נגזר הדבר במרומים או לא. בבקשה, תמתיני, הוא אומר לאש. הקוסטינר מסתכל עליו ומתחיל לשאול שאלות. הוא אומר, רבי, אומר לו רבי חנינא בן תרדיון, אמתן עליי שעה אחת, חכה פה שעה, אני אחרי זה אני אתקן אותך אם האש ידלק או לא. בבקשה, איך אומרים? נא להמתין בסבלנות. תמתין בסבלנות, בתוך שעה תקבל תשובה אם יהיה פה מצב או לא, אם יהיה מדלרה, מדורה או לא. בקיצור, הקוסטינר יושב ותמה. יושב שם ליד רבי חנינא בן תרדיון וחושב, הללו גוזרים מיטה וחיים לעצמם. הוא יושב מול האש, אני מחזיק לפית של אש, הוא מלא בבנזין מלמעלה עד למטה. יש עליו נפט, ספר תורה כרוך, בגדים, צריכים לתברה שברגע אחד, הוא רואה את האש, אומר, אש, בבקשה, נא להמתין בסבלנות. נא להמתין, נא לשוב עוד שעה. למה? אומר, אני צריך לברר למעלה אם הגזרה הזאת רלוונטית או לא. עומד הקיסר ואומר, ריבונה זה כולה אלמה. הללו שגוזרים מיטה וחיים לעצמם, למה עול מלכות שמיים עליהם? אם הוא יכול להגיד לאש, תעצרי, אל תגיעי בי. תחזור עוד שעה, אני אגיד לך אם תשרוף אותי או לא. איך יכולה מלכות רומא לשלוט עליהם? אנשים ברמה רוחנית כזאת, ששולטים על האש, איך הם יכולים רומא לשלוט עליהם? למה הוא לא אומר לופינוס? בבקשה, תלך לעולם שכולו טוב. כל המלכות של הקיסר שתעלה באש, אם הוא יכול להגיד לאש, תחכי רגע, תמתיני שעה עד שאני אברר אם זה גזרה ממרומים, איך יכול להיות שמלכות רומא שולטת עליהם? שואל הקיסר. שואל אותו קוסטינר, אין לו תשובה. עוד שהוא יושב וחושב, הוא אומר, רבי חנינא בן תרדיון, קום ולך. עזוב, אני לא שורף אותך. לך הביתה, הוא אומר. לך הביתה, תוריד את הספר תורה, תלך, תתקלח, אני לא עושה לך שום דבר. אבל יארגו אותך, ישלחו אותך להרוג. הוא אומר, אם יארגו אותי, יארגו אותי. אני לא שורף אותך. בן אדם שמסוגל להגיד לאש, חכי רגע, בחיים לא ראיתי דבר כזה. ראית פעם מדורה, אתה מדליק אש, אומר לאש, רגע, חכי רגע, בנזין, היא אוכלת את זה בלי מלח. אומר, לא, לא, אתה לא תיגע בי, חכה בבקשה שעה עוד שעה נדבר. ככה אתה מדבר? אדם כזה, אני לא נוגע בך, חנינא בן תרדיון, לך הביתה, אתה משוחרר. נו, מה אנחנו היינו עושים? הביתה בשמחה רבה, לא? נגזר עלינו, תודה רבה לך, קוסטינר, תאריך ימים על ממלכתך, שלא יתפסו אותך, אתה יכול לברוח למנהרות מלמטה ושלום על ישראל. יופי. אומר לו רב חנינא בן תרדיון, אומר לו, אני לא הולך הביתה. אומר לו, למה אתה לא הולך הביתה? אומר, פשוט מאוד. אומר, אני מחכה להוראה, אם נגזר הדבר ממרומים או לא. אמרתי לך, תחכה שעה, בבקשה, תמתין. אמר לו, למה תמתין? אומר, אני משחרר אותך, אם תתפסו, תפסו אותי, לא אותך. לך. אמר לו רב חנינא בן תרדיון, אבאלה, אם נגזר עליי מוות, לא אוכל לברוח מזה. לא יהיה קוסטינר, יבוא קוברה, משהו בקוף יגיע. או קוסטינר או קוברה, מה זה משנה מה? אני אעשה את הכביש, יבוא קוברה, תפוס אותי ברגל, נגמר הסיפור. אומר, מה, אני יכול לברוח? אתה יכול לברוח מהקדוש ברוך הוא? נגזר עליי למות, אני אשרף. אם לא אשרף בפועל, אז אשרף שלא בפועל, זה זה, מה אתה רוצה? כך הוא אומר לו. והרבה דובים והריות יש לקדוש ברוך הוא, והרבה נחשים והקרבים יש לקדוש ברוך הוא שיפגעו בי. אומר לנו, אז מה אתה צריך אותי? שיפגע בך הקוברה. אמר לו, סוף, שהמקום עתיד להיפרע דמי מידך, אתה תהרוג אותי, והקדוש ברוך הוא ייפרע ממך ויהרוג גם אותך על מה שאתה הרגת אותי, כי אתה שליח את דבר עבירה, אתה עושה דבר שאסור לך לעשות אותו.
ידע קוסטינר שכך היא עמידה, מיד עמד ונפל על פניו, והשמיע קולו מתוך האש ואמר, הוא הדליק את רב חנינא בן תרדיון, לא ספוגים, לא מה שהופיע בגמרא, לא ספוגים של מים, ולא שום דבר אחר, פשוט הדליק אש, והאש בערה, כי הוא אמר לו, כן, צריך לשרוף אותי, והוא שרף אותו, קפץ לתוך האש ואמר, באשר תמות, אמות. מי אמר את המילים האלה? רות המואביה אמרה לנעמי, באשר תמותי אמות, באשר תקברי אקבר, באשר תלכי אלך. אומר הקוסטינר הזה לרב חנינא בן תרדיון, אני קופץ לתוך האש. אם אתה מת, אני איתך ביחד. בן אדם שיכול להגיד לאש, תלך הביתה. הוא יכול להגיד לאש, תחכה שעה אחת. עם אדם כזה אני רוצה למות. עם אדם כזה אני רוצה להיות ביחד. קפץ לתוך האש ונשרף. יצא בת קול ואמרה רב חנינא בן תרדיון וקוסטינר שלו מזומנים לחי, אוי לו מבו. משנה במסכת קלה. שמעתם? זאת המשנה במסכת קלה שמדבר על חנינא בן תרדיון. רבותיי, אני רוצה ברשותכם קצת לעמוד על המשנה הזאת במסכת קלה ונסות להבין כאן כמה דברים. למה צריך לשאול במרומים אם הגזרה להשתרף או לא? בשביל מה? למה צריך לשאול במרומים? רבי שמואל כהן גודל עולה למרום, או מסתיר רבי שמואל עצמו, והזכיר את השם בסילודין, ועולה למורים. ושאל מאש לבוש שבוש הבדים, תגיד, מה זה הגזרה הזאת? אומר לו, קבלו עליכם צדיקים וידידים, כי שמעתי מאחורי הברגות, כי בזאת אתם נלכדים. בשביל מה צריך לשאול מאת האיש לבוש הבדים? בשביל מה צריך להזכיר את השם בסילודים? אם מגיע לך מהשמיים, מגיע, לא מגיע לך, לא מגיע לך. אומר רבי חנינא בן תרדיון לקוסטינר, אומר, אבאלה, תמתין שעה אחת, אני עכשיו לא נשרף, אמרתי לאש תתחכה, אני שאלתי אם מגיע לי הגזרה, אם מגיע לי הגזרה טוב, אם לא, אני הולך הביתה. יפה מאוד, זה מה שנעשה, למה זה נעשה ככה? למה זה נעשה בצורה הזאת? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. לחכמים, לתנאים, לא הייתה שום בעיה להרוג את אותו לופינוס ולהרוג את אותו קוסטינר, במה? במבט עין. נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. מה עשה רבי שמעון בר יוחאי? החלפה, אתה מת בחי, בשנייה אחת. והחי באמת. באמירה אחת, תחתונים למעלה ועליונים למטה. בבית אחת זה יצא מהקבר וזה נכנס במקומו. החלפה, ירושלמי בשוויץ. אין שום בעיה. לאותם 10 תלמידי חכמים, שהוזמנו ללופנוס לתוך הארמון, שמילא אותו בנעליים, ואמר להם, רבותיי, כתוב בתורה, וגוינב אישו מחורוי ונמצוא ביודו עם מויס יומס. כל 10, לא צריכים כולם. אחד מתוך 10, מסתכל ללופנוס על עין אחת, הוא שולח אותו ואת כל המשפחה שלו לעולם שכולו טוב. אז למה שלא יעשה את זה? התלמידי חכמים רצו לדעת אם זה גזרה ממרומים, הם לא סתם ככה יהרגו בן אדם. הם לא סתם יתקלו במבט עין ויהרגו אותו. הם לא סתם יוציאו מהפה שלהם מילה אחת, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי. אלא מה? הם רוצים לברר אם זה גזרה ממרומים. אם זו גזרה ממרומים, הם יקבלו אותה באהבה רבה. נקבל אותה. כי הקדוש ברוך הוא כך רוצה, אנחנו לא נפגע בשום קוסטינר. לא הייתה שום בעיה לרב חנינא בן תרדיון לגמור את הקוסטינר הזה ברגע. אומרים לו, תפתח את הפה, תיכנס האש בך. אומר, אני לא פותח את הפה. אני לא מקרב את המוות שלי. קוסטינר רוצה להוריד את הספוגים, יוריד את הספוגים. אני לא עושה כלום. מקבלים את הגזרה כמו שהיא, כשיודעים שהיא גזרה. כשהם יודעים שהיא גזרה, אז הגזרה מתקבלת. וזה מה שהם עשו. אז אותם 10 הרוגי מלכות, שאלו במרום, אמרו, גזרה היא מלפניי, קבלו המשעשעי דעת יומיים. כי שמעתי מאחורי הפרגות, כי בזאת אתם נלכדים, ירד והגיד לחבריו מאמר קל, והם כולם מוכנים למסור את הנפש. אף אחד לא מתכוון להוציא מילה אחת ולומר ולתת בו עיניים ולעשות גל של עצמות. למה? גזרה היא ממרומים.
אומר רב אלופיאן, כפי שמביא רב שולם שפדרון, מובא בספר ויגדת, כתוב בחז"ל הקדושים במדרש פרשס נוסוי, קראנו רק בשבוע שעבר חנוכה, הקריב נשיא ראובן, הקריב את הקורבן שלו, כולם הקריב את אותם קורבנות. כולם אותם קורבנות, כל יום אותם קורבנות. כל אחד מופיע בנפרד, שואלים חז"ל למה? כי כל אחד חשב מחשבה אחרת בשעה שהוציא אותו להורג. זכה בשעה שהביא את הקורבן. מה שחשב ראובן לא חשב יששכר, מה שחשב יששכר לא חשב יהודה, לכל אחד הייתה מחשבה אחרת. ראובן מה חשב? אומר המדרש. מה אומר המדרש? פסוק אחד. כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, אומר על זה המדרש. ומה חשב נשיא ראובן? כף אחת עשרה זהב, כף אחת. אמר להם ראובן, ויד אל תשלחו בו, בבקשה אל תיגעו ביוסף. כף אחת, שהוא נזהר שלא לנגוע ביוסף ולשלוח לו ביד. כף אחת עשרה זהב, מלאה קטורת. מה אמר להם? יד אל תשלחו בו. עשרה זהב, אומר המדרש, שהציל אותה ממיטה, אוי ואבוי אם הם היו הורגים אותו. מה זה עשרה זהב? שהציל את עשרה אחים משפיכות דמים. אז למה נקרא זהב? אומר המדרש, כי הזהב הזה היה זהב שקוראים לו זהב פרוויים, וזהב פרוויים צבעו אדום, אומר המדרש. חז"ל אומרים במדרש, שבע סוגי דמים יש, שבע סוגי זהב ישנם. יש זהב טהור, וזהב שחוט, וזהב סגור, וזהב מופז, וזהב מזוקק, וזהב פרוויים. אומר המדרש, אמר רבי שמעון בלקיש, זהב אדום דומה לדם הפר, זה זהב שנקרא זהב פרוויים. זהב כף אחת עשרה זהב שהציל את האחים מהצבע של אדום של זהב פרוויים ולא שפכו דם. מה המשך של זה? מלאה קטורת. אומר המדרש, דע לך שהשבטים ישבו בשעה שיוסף האשים אותם במרגלים. מה הם אמרו? אבל אשמים אנחנו, אשר היינו בצרת אחינו בהתחננו אלינו, ולא שמענו. על כן באה אלינו הצרה הזאת. אומר המדרש, שלא תחשוב חס וחלילה שיש כאן מצב של עבירה גוררת עבירה. חס וחלילה לחשוב בשבטי כה הקדושים והטהורים שיש בידם איזושהי עבירה, אלא לא בא לידם שום עבירה אלא זו בלבד. בדקו את עצמם כל השבטים, אם יש בידי מישהו עבירה אחת, בכל מיני סוגים של עבירות. הם לא היו ילדים קטנים. יוסף היה ב-39, יותר קטן ממנו בנימין. בנימין הוא 8 שנים פחות ממנו. הוא היה ב-31. ראובן בן 45, שמעון בן 44, זה השבטים כולם. בגיל 45, אומר ראובן, אין לי שום עבירה. עומד שמעון, אומר, אני בן 44, אין לי שום עבירה. העבירה היחידה שיש לי זה מכירת יוסף, אבל אשמים אנחנו, בזה אנחנו אשמים, במכירת יוסף. אומר המדרש, שלא תחשוב שהיה להם עבירה ועבירה גוררת עבירה, אלא צדיקים גמורים היו, ולא בא לידם אלא חסד בלבד. הדאוד הכתיב, ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, שהיו מפשפשים בעצמם, למה הראה להם תפיסת מצרים, ולא מצאו אלא זה בלבד. ובתוך גנותם סיפר הכתוב שבחם, שלא היה בהם אלא אבון זה. זה האבון היחידי, שום דבר. מי פה מהקהל יכול להצביע ואומר, אין לי שום אבון אלא זה. אתם פה, יש מישהו? אה? פרס גדול ייתן למוצא. יושבים אנשים בני 45, אומר, אין לי שום עבירה. מי יכול להגיד את זה? מי? שבטי כה עשו חשבון, מצאו, אין לי שום עבירה. אלא זה. אלה דברי המדרש. עם אלה הדברים, הקדמנו. מגיעה תשובה של רב אלופיאן. שבטי כה עשו חשבון נפש. מכרנו את יוסף, עשינו לא בסדר. לא בסדר. הם פסקו בהתחלה שהוא חייב מוות. זה מה שהם פסקו בהתחלה. אם הוא חייב מוות,
מדוע מדין מורד במלכות, מרד במלכות יהודה, מגיע המוות. בסוף, אמרו, מה פתאום? מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו לדמו? אם אתם רוצים לחסות את זה, סימן שאתם לא בטוחים בדין. אז בואו נמכור אותו. מכרו אותו לישמעאלים. אם מכרו אותו לישמעאלים, מכרו אותו לעבד. לעבד נמכר יוסף. איזה עונש מגיע להם הזה שמכרו אותו לעבד? איזה עונש? להימחר לעבדים. זה העונש. יושבים האחים במצרים, אומר רבן אלופיה, ועושים חשבון. אנחנו השמנו אותו כמרגל. למה מרגל? הוא עוקב אחרינו כדי לספר לאבא שלו דברים. נכון? מסתכל מה אנחנו עושים, ואומר, לא תלך רחיל בעמך. אנחנו לא עולה. לא רגל לשנו, לשון ריגול. אנחנו השמנו אותו שהוא מרגל, עכשיו מה הוא עושה? הוא מאשים אותנו, מרגלים אתם. אנחנו מכרנו אותו לעבד, מה מגיע לנו? להימחר לעבדים. באותו רגע שהם רואים שהם שמו בתוך הבור ושמים בתוך הכלא, הכלא במצרים, רבותיי, לא היה כלא שאנחנו מכירים היום, שיש מסגן ויש שלט לכוון את המסגן, ויש לך מה שנקרא, אתה יכול לכוון ואתה יכול ללמוד מחשבים, ואתה יכול לעשות. כלא היה בור, חפרו בור, זרקו בתוך אנשים ואומרים, הלו, עם חבל מעלים אותו למעלה. אתם זרקתם אותו לבור, אתם תשבו בבור. מי הוא זה שזרק אותו לבור? מי זרק? שמעון. תופס את שמעון, אומר, אתה תשב פה כל הזמן. חוזרים בחזרה עם בנימין, שם לו את הגביע במתחת בנימין, אומרים השבטים, תשמע, אנחנו מכרנו את אח שלנו לעבד, האלוקים מצא את אבון עבדיך, כאן אנחנו משלמים את המחיר. כאן המחיר. אם אנחנו צריכים למכור אותו, אז מה המענה? מה אנחנו צריכים לקבל עונש? איזה עונש? להימחר ל... עבדים. אומר לו יהודה, כולנו נהיה עבדים. כולנו. למה? כי מגיע לנו העונש הזה. למה מגיע העונש? כי אנחנו מכרנו אותו לעבד, מגיע להיות עבד. בא, אומר לו יוסף, לא חמודי. רק זה שנמצא גביע בידו, הוא יהיה לי עבד. ואתם עלו לשלום אל אביכם. אומר יוסף, זה לא גזרה ממרומים. כי אם זה גזרה ממרומים, מה היה צריך להיות? שכולנו נהיה עבדים. ואם אתה רואה שכולם הולכים הביתה ואחד נשאר, מי נשאר? בנימין. הוא בכלל לא היה במחירה. אם הוא לא במחירה, סימן שמה? סימן שאין לו שום דבר. הוא לא קשור לעניין הזה. אומר רבן אלופיאן, זה מה שהם חשבנו. אם זה גזרה ממרומים, מקבלים אותה משעשי דת יומיים. מגיע לנו, מכרנו אותו, לעבדים נהיה עבדים. אבל באותו רגע, שאומר יוסף, לא, אתם הולכים הביתה, רק הוא נשאר. זה לא גזרה ממרומים. זה המצאה של המשנה למלך מצרים. ויגש אליו יהודה ואומר לו, בי אדוני. אתה יודע איך קוראים לי? קוראים לי יהודה. ביהודה יש 4 אותיות של שם השם. יוד, קי, וו, קי, פלוס דלד. הדלד זה האות של דוד המלך. דוד המלך נמצא אצלי, המשיח נמצא אצלי בידיים. יוד קי וו קי, בי אדוני, אני מזהיר אותך. אם אתה משחרר את בנימין טוב, ואם לא, בשם אחד שאמר משה רבינו, הוא שלח את המצרי לעולם שכולו טוב. במבט אחד של רבי שמעון בר יוחאי יהודה בן גרים, הוא לא פה. תדע לך, בי אדוני, כמו שרבי... שמואל כהן גודל, איסקר אס השם בסילודים ואולו למורים. באותו שם אני אומר אחד, ואני תופס שניים. גם אותך וגם את פרו, אני שולח לעולם שכולו טוב. בלי יריעה, בלי אקדח, בלי שום דבר. בי אדוני, בשם של האדון שלי, יוד קי וו קי, שנמצא אצלי, אני הורג אותך. אותך ואת פרו. אלה הדברים שאומר רב שולם שבדרון. רבותיי, לאחר ההקדמה הנפלאה הזאת, נוכל בעזרת השם להיכנס אל היום הבא עלינו לטובה. רבותיי, אנחנו בשלושה ימי אבלות, שלושה ימי תעניות. למה שלושה ימי תעניות? בגלל שהיה לנו בחטא בטבת תורגמה התורה ליוונית. בטט בטבת מת בו עזרא הסופר. בעשרה בטבת, מה קרה? החל המצור על ירושלים. יפה מאוד.
אני רוצה ברשותכם קצת לעמוד על היום הזה, על עשרה בטבת, קצת מה שנקרא על קצה המזלג. מה קרה בעשרה בטבת? החל המצור על ירושלים בבית ראשון. בא מלך בבל, אומר הפסוק בספר חזקאל, מה מלך בבל בעצם היום הזה, בעשירי לחודש העשירי בעצם היום הזה, שמח מלך בבל על ירושלים, נו, ובאיבן מסביבה דייק, אומר הפסוק בספר מלכים. בנה מסביבה חומה, בנה מסביבה מצור, והעיר נכנסה למצור. רבותיי, בית ראשון היה בחורבנו 70 שנה. אחר כך הוא נבנה. המצור היה בעשרה בטבת, שנתיים וחצי על פי דעה אחת, 3.5 שנים על פי דעה אחרת, היה מצור על ירושלים. היה מצור. אחרי 3.5 שנים, תת בחודש תמוז, נפרצה החומה, נכנסו בתשעה באב, נשרף בית המקדש. לאחר שנבנה הבית השני, היה תענית עשרה בטבת? היה תענית עשרה בטבת? לא. היה תענית בתת בתמוז? לא. היה תענית בתשעה באב? לא. לא, נבנה הבית. שכחנו מכל התאריכים. נחרב הבית השני, מתי הוא נחרב? בתשעה באב. מתי נפרצה החומה? מתי? מתי נפרצה החומה? 17 בתמוז. מתי החל המצור בבית שני? ביום חבט בחודש ניסן. אז החל המצור. אתה לא שומר חבט בחודש ניסן. מה אתה שומר? עשרה בטבת. למה עשרה בטבת? עשרה בטבת זה בית ראשון. מה עכשיו אתה שומר אותו? מה אתה שומר? מה יש לך לשמור? זה בית ראשון. בית ראשון נבנה כבר השני, שכחנו מכל התאריכים האלה. אז מה אתה שומר? זו השאלה שכל המפרשים שואלים. חוץ מזה, בעשרה בטבת לא קרה כלום. התחיל המצור על ירושלים. התחיל המצור שנמשך 2.5 או 3.5 שנים. לא קרה שום דבר בירושלים. ירושלים הייתה שמחה, היו חתונות, והיה בריתות, והיה בר מצוות, ושמחה וששון, הכל בסדר גמור. לא רק זה, כתוב בחזל, אני אקריא לכם מאמר חזל, ביאלקו שימויני, או תו תו רשתת. כמעט אותו רשאי, כשבא אותו רשאי ממלכים לירושלים, דימו ללוקדו בזמן מועט, והקדוש ברוך הוא מחזק את אנשי ירושלים עד השנה השלישית, אולי יחזורו בתשובה. והיו גיבורים בירושלים עד אין חקר, והיו נלחמים עם הכסדים ומפילים מהם חללים הרבה. והיה שם גיבור אחד, ושמו אביקה בן גברתי, שהיה מקבל החיל מקלים באבנים גדולות להפיל את החומה. היה מקבלם בידו ומשליחם על בני החיל והורג מהם הרבה. שמעתם? איך היו פעם עושים? היה חומה, זרקו עליה עוד אבן. עוד אבן? יפה מאוד. זה מה שהם עשו, לנענע את החומה עד שהיא תיפרץ. היה שם בריון אחד, אביקה מגברתי, היו זורקים אבן למעלה, היה תופס אותה, ומה עושה? וופ! איך קוראים לזה? כיפת ברזל. מכירים כיפת ברזל? הוא שולח, הוא עושה טק! צריך לזרה. יפה מאוד. עד שבסוף, אומר המדרש, הוא תפס כזה כושר גופני, שהוא כבר לא השתמש עם היד. אתה יודע מה היה עושה? ביתה ברגל! אז איך הכנית ביתה, טק! הרים את הביתה, הוא אומר, ישר לתוך הקורה. יפה. מכה אחת בפנים! פתחת בבוקר עיתון, כותרת ראשית. 150 בבליים נהרגו אתמול במתקפות של אביקה בן גברתי. אין נפגעים לכוחותינו. למחרת, בסייעתא דשמיא בנס גדול למעלה מגדר הטבע, אביקה בן גברתי תפס 300 אבנים, 200 ברגליים ו-100 בידיים, 700 הרוגים לבבליים. חסד השם ניסים למעלה מגדר הטבע. ברוך השם, מזמור לתודה הריעו להשם כל הארץ, כותרת ראשית בעיתון. ככה זה נמשך 2.5 או 3.5 שנים. ניצחונות! עד שבשלב מצוים הבבליים החליטו לפרוש וללכת מירושלים. די. הרימו דגל לבן, הולכים הביתה, זהו. בסוף היה עם פרעה, לא מכנס סיפור, חזרו בחזרה. עד שנחתמה הגזרה, ויום אחד הלך אביקה בן גברתי על החומה, היה בטוח שהוא, מה שנקרא, הבריון של השכונה, ולא פחות ולא יותר. בא הרוח, ברוח, ופשוט איבד שימוי משקל, וצלח למטה. זיכרונו לברוכה, הלך כיפת ברזל. אין כיפת ברזל. אין כיפת ברזל, ירו, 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 בתת בתמוז נפרצה החומה. זה הסיפור.
שמעתם? יפה מאוד. רבותיי, בעשרה בטבת קרה משהו? מה זה קרה? שלוש שנים כל הכותרות, מזמור לתודה, נס בטבע, למעלה מגדר הטבע, 100 הרוגים, 200 הרוגים, 500 הרוגים, כל הכותרות של העיתונים, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, ניסים למעלה מגדר הטבע, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הקדוש ברוך הוא כל כך מחבב אותנו, ניסים הזה, אביקה בגברתי, יאריך השם, כולם עשו לה משבר, בעלייה לתורה, יברך את הבריון שלנו, אביקה בגברתי, שיאריך השם בטוב, ושנותיו בנעימים, שיהיה לו מלא כוח, בעזרת השם, יסיח הלאה, ידבר מתוכתנו, למתח קרבנו, יבחר לנו, לגאון חתנו, את גאון סלע, אשר אהב סלע, ברוך השם, הכל בסדר גמור. הכל תורם, נפלא ביותר, ברוך השם. יפה מאוד. עד מתי? נגמר הזמן. אז מה אתה שומר עשרה בטבת? עשרה בטבת לא קרה כלום. כלום לא קרה. מתי קרה? כשאביקה בן גברתי מת. אז קרה. אז למה אתה עושה לו יורצייט בעשרה בטבת? תברר מתי היורצייט של אביקה מגברתי, תלמד עליו משניות, וזהו, נגמר הסיפור. מה אתה חוגג פה עשרה בטבת? טוב, חוץ מזה, רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. עשרה בטבת זה בית ראשון. אנחנו לא שומרים תעניות של בית ראשון. אתה שומר תת בטבת, תת בתמוד? לא? אז מה אתה שומר עכשיו עשרה בטבת? זה בית ראשון. בית ראשון נגמר, נבנר מחדש, בית שני. אז מה אתה שומר אותו? טוב, אלה השאלות שאנחנו בעזרת השם רוצים להבין. שאלה נוספת. כותב רבי דוד אבו דרהם, התענית הזאת, אם חלה בשבת, מתענים בה בשבת. היא לא חלה היום בשבת. אבל אם היא חלה בשבת, מתענים בה בשבת. היא חלה ביום שישי ונכנסים לשבת מעונים. נכנסים לשבת מעונים. למה? מה קרה? אם לא יבוא חס וחלילה משיח, ואני לא מאמין שזה לא יקרה. לא מאמין שיהיה דבר כזה שהמשיח לא בא עכשיו. בשנה הבאה, שוב פעם, יום שישי, שוב פעם, עשרה בטבת ביום שישי, בשנה הבאה, תשפ"ה. מתענים ביום שישי, מחר חמש בבוקר מתחיל תענית. עד מתי? בחמש בערב, ערבית. הכוס הראשון שתשתה זה כוס יין. זה הכוס הראשון שתשתה. מה קרה? שום תענית אתה לא מתענה ביום שישי, רק התענית הזאת. איזה תענית מדי רבנן אתה תם משבת? אומר אבו דרהם, התענית הזאת אתה מתענה גם בשבת. מה קרה? מה מונח כאן? רבותיי, אני רוצה לומר דבר אחד. כותב החתם סופר, וכבר הזכרנו את זה, אומר החתם סופר בשם ספר קרניים, של מקובל גדול שלא יודעים את שמו, אבל עליו יש פירוש של דן ידים, של רבי שמעון מאוסטרה פולה. דע לך, שבאותה שנה שצר מלך בבל על ירושלים, בעשירי לחודש העשירי, בעצם היום הזה, באותה שנה ישב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו ודן, אם להחריב את בית המקדש או לא. ונתן ארכה של שנתיים וחצי כדי שנשוב בתשובה. או 3.5 שנים כדי שנשוב בתשובה. אחרי 3.5 שנים לא שבו בתשובה, הכותרות בישרו, ברוך השם, הצלחה למעלה מגדר הטבע, הלכו עם הקדוש ברוך הוא בקרי, והקדוש ברוך הוא גם הלך איתנו בחמת קרי, והחריב את בית המקדש. ומאז, בכל שנה ושנה, ביום 10 בטבת, יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו, ודן אם השנה ייבנה בית המקדש או לא. אומר החתם סופר, תעניות על דברים שקרו בעבר לא מבטל שבת. מה זאת אומרת? 9 באב נחרב הבית, זה קרה בעבר, לא מבטלים על זה שבת. אז התענית אם חלה ב9 באב עובר ל10 באב. 17 בתמוז, על מה התענית? על פריצת החומה, דבר שהיה בעבר. על דבר שהיה בעבר, מה אנחנו עושים? נדחה התענית הזאת לאחר השבת, ליום ראשון. צום גדליה, חל בשבת, עובר לראשון. זה מה שקרה, שהרגו את גדליה, והתחיל אז הגלות. הוא אומר, 10 בטבת זה לא על דבר שכבר היה, אלא על מה? על דבר שיהיה. איזה צום אתה מתענה על מה שיהיה חוץ מיום הכיפורים? מה קורה לבן אדם שחולם חלום רע? מהחלומות האלה שמתענים בהם, אתה מתענה גם בשבת. למה? כדי לבטל את החלום הרע שחלמת. לבטל גזרות הבאות מתענים גם בשבת. וביום הזה, 10 בטבת, הקדוש ברוך הוא דן, השנה פ"ד ייבנה בית המקדש. השנה פ"ד יבוא משיח. אז זהו, דן מחר. מחר מאחר, ב-6:40, הנצח חמה, הוא יושב לדון על כניסת השבת. ייבנה בית המקדש או לא? מחר זה היום. אז מה צריך לעשות? צריכים לקרוע את השמיים.
צריכים לקרוא את השמיים, אי אפשר להשאיר את זה ככה. למה אני אומר לכם שזה ככה? בגלל שהשבוע התעוררתי לדבר הזה. רבותיי, תחשבו מה שהיה אז, קראנו מדרש. אנשים בתוך ירושלים לא שמו לב. יש לנו ניצחונות. והמשיכו את שגרת היום. התחשוב רגע. יש מצור מסביב לירושלים. הקדוש ברוך הוא עושה לך ניסים. אביך בן גברתי יורג מהבבליים. אבל תחשוב רגע. הקדוש ברוך הוא סגר את ירושלים ושם עליה דייק, שם עליה מחסום. תחשוב מה זה. אנשים לא הסתכלו על זה. על מה הסתכלו? יש ניסים, ברוך השם. יש ניסים. רבותיי, בואו תסתכלו בבקשה. לא אנשי אטרקדישה בני ברק. לא אטרקדישה ירושלים. בבקשה תסתכלו, תושבי הצפון והדרום, כמה הם? עוד מעט 3 חודשים, האנשים לא בבית. אנשים לא בבית. ניסיתם פעם לגור עם ילדים בתוך חדר וחצי בבית מלון? חדר וחצי בבית מלון, אבא, אמא ושלושה ילדים בחדר אחד. איפה שאתה הולך, אתה נתקע במישהו. תחשוב רגע! אתה מבין איפה הם סובלים? אתה מבין? 300-400 אלף איש לא בבתים שלהם. תחשוב על הילדים שלהם. ילדים שומרי תורה ומצוות שצריכים להיות בתוך בתי מלון כאלה. שאנחנו לא היינו הולכים לשם גם בשעות שלום לא. ללכת שמה למקומות האלה, להיות שמה בשעה כזאת של מלחמה? עם מה הילדים יחזרו הביתה? מה עושים זוג שחי בתוך כלוב של טוקים? חיים בחדר של 20 מטר. מה אתה עושה כל רגע? שלום לאשתך, שלום לאשתך, שלום. מה אתה יכול לעשות שם? אנשים בלי עבודה 3 חודשים. חשבתם על זה פעם? חשבתם? זה היה הדור ההוא. ברוך השם, יש ניצחונות. היום זרקו 30 טילים בבת אחת, 30 טילים. ברוך השם, כיפת ברזל, הורידה את כולם. ככה אמרו לי, אני לא מאוד כאן, אבל ככה אמר לי היום מישהו. 30 טילים, הכל נפל. אביך בן גברתי, ברוך השם, חסדי הבורא יתברך. כל בוקר אתה פותח רדיו, הותר לפרסום. הותר לפרסום! אתם יודעים מה זה הותר לפרסום? זה אלמנה, זה הורים שכולים, זה ילדים יתומים. תחשבו, הייתי השבוע לנחם אבא כזה. תחשבו מה זה. הותר לפרסום, ועוד הותר לפרסום, ועוד הותר לפרסום, ועוד הותר לפרסום. מה הותר לפרסום הזה? זה אלמנות ויתומים והורים שכולים, וילדים ואחים ואחיות ומשפחות. ומי שיש לו 2-3 ילדים בצבא, הוא מסוגל לישון? הוא ישן עם הטלפון בטוח. כל טלפון. ומישהו מתקשר אליו בטעות באמצע הלילה. הוא מצדיק. מי יודע מה זה? אתה יושב בשקט? כן, ברוך השם, אביך בן גברתי. יש לנו חומת ברזל, יש לנו... זה, כיפת ברזל. חושב מוגנים. איפה הנסיעה בעול? איפה הרגשה? אז מה אם אתה גר באזור המרכז? אז מה? איפה הנסיעה שלך בעול עם מישהו אחר? אתה רואה אבא שושב 7 על ילד, אמא שבת 7 על ילד. מה אתה עושה? איך אתה מסוגל לעבור כך לסדר היום? שלא נהיה בחינה כזאת של עשור בטייבס. והמערכה מתחממת, זה לא הולך להיגמר פה. בצפון נדלק. וכשזה ידלק, אוי לא ואוי לנפשוי. מה שעברנו שם זה פינת, זה גרגירים מול מה שיש שם. ואנחנו יושבים שקטים, שקטים. אומרים פרק תהילים אחרי, אח שם, מה אתה רוצה? אמרתי עם הממקים קראתי לך השם, סגור. עשיתי וי. רבותיי, אנשים גדולים לא ישנים על המיטות שלהם. אם חיילים ישנים על הרצפה ועל הדיונות בחול, אני גם חייב לעשות את זה איתם. כמו שהחופץ חיים במלחמה ישן על הרצפה. אב שם אני ישב על הרצפה. חיילים נלחמים, אני ישן על מיטה? איפה הנסיעה בעול? איפה הרגשה שאתה נמצא שם?
רבותיי, יש לנו כוח תפילה בידיים, מכי עשור בטייבס. הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה של מעלה ודן, ייבנה בית המקדש או לא. זה הכוח שלו. תפילה! מה יש לנו אשר לקחתי מיד להם רואי בחרבי ובקשתי, בצלותי ובלתי? מה הכוח שלנו? זה החרבות שלנו. אין לנו מישהו שיכול היום להסתכל על נסראללה, לשים לו עין ויעשה גל של עצמות. אין! אם היה, הוא היה עלה למרום ושואל את האיש לבוש הבדים, לקבל את הגזרה או לא? אין לנו את זה. איך אנחנו מתכננים מחר לעשור בטייבס? מה אתה מתכנן לעשות בשחיס מחר? אתה הולך לאיזשהו מקום אחר חוץ מלשבת במדרש? אתה מתכוון לטייל באיזשהו מקום אחר? מחר יש שבת, יום קצר יש הכנות לשבת, יש מקווה ממקלחת וקניות, הלך לך 3 שעות רק מסביב לכל העניין של עצמך. חייבים לקום מחר ב5:30 בבוקר. מחר להתחיל את העבודה של היום שלנו. בתפילות, בתהילים, בסליחות, כל מה שאומרים, יודגים במידות של רחמים, אבינו מלכנו! כל מה שצריך לעשות, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לקרוא את השמיים, זה יום שהקדוש ברוך הוא יושב לדון, ייבנה או לא ייבנה. זה היום כיפור שלנו. אבל אני רוצה להביא עוד דבר אחד. שמצאתי שמביא את זה התלמיד של החסם סופר. בספר שנקרא מגילת סדרים. הוא שמע מהחתם סופר. ייתכן שזה נמצא בחתם סופר, אבל לא ראיתי. שמעתי מהחתם סופר שיעקב אבינו נפטר באלף דחג הסוכות. אלף דחג הסוכות נפטר יעקב אבינו. כמה זמן בחו עליו? 70 יום. יש 40 ימי חנתה ועוד 30. 70 יום. אחרי 70 יום יצא הלוויה. שואל החתם סופר, תספור בבקשה. מיום א' דחג הסוכות, 70 יום. לאיפה הגעת? לא. חפי בחודש כסלב. 70 יום. חפי בחודש כסלב, מה זה? מה זה חפי בחודש כסלב? חנוכה. אמר החתם סופר, לכן הימים האלה הם לא ימי משתה ושמחה. אלא מה רק? מהלל והודעה. אין ימי משתה ושמחה ביום שהארון של יעקב אבינו יוצא בדרכו לקבורה בארץ ישראל. יוצאים מהמקום שיצא הלוויה מהבית של יעקב אבינו בגושנה, ועוברים דרך מקום שנקרא גורן העתד. מה עושים שם? אבלות 7 ימים. בבקשה, מחפה בכסלו 7 ימים, איפה הגעתם? איפה הגעתם? סוף חנוכה. משם 6 ימים, אומר הרמב"ן, משם עד ארץ ישראל, אומר החתם סופר, הגיעו כולם למערת המכפלה 10 בטבת. זה היום שבו נקבר יעקב אבינו במערת המכפלה. באים לקבור אותו, אתם יודעים מי מגיע? עשיו הג'ינג'י. בא עשיו הג'ינג'י בן 147, ואומר, אתם לא תקברו אותו. מה זה לא תקברו אותו? הוא אומר, זה חלק שלי. אני פה, הקבר הזה הוא שלי. אבל מה פתאום? בקברי אשר קריתי לי, אבא הביא לך את כל הכסף, בשביל שתיתן לו את החלק הזה. איזה כסף? מה פתאום? לא נתן לי גרוש. אמרתי לו, יש מכתב, אתה רשום עליו, זה נמצא במצרים. סבא השאיר מכתב וכתב ששילמתי לעשיו את כל הכסף שהבאתי מבית לבן, הבאתי לך, שילם את זה. זה נמצא במצרים. בבקשה, תביאו את זה. מי יביא? אז לא היה כתבמים. צריכים ללכת למצרים ולהביא. מי? נפתלי, היה לשלוחה, צריך לקחת סוס ולידור למצרים. לא, אין להם ברירה, יושב ההוא, הג'ינג'י הזה. הוא היה לו כוחות, וחסם, עשה חסימה, לא נותן לקבור אותו. מגיע חושים בן דן, אומרת הגמרא, סוטה י' ג', חושים בן דן, חירש אילם. הוא שואל, לא, מה? מה יש פה? לא, מה זה? אתה רואה, זה עשיו, זה הדוד שלך. הוא מה, רוצה, לא, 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 הוא אומר שהקבר שלו, נפתלי הלך להביא, מה, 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 מה? סבא ישקע פה על הרצפה שנפתלי יחזור, יומיים ילך יחזור, בינתיים סבא ישקע פה על הרצפה, שקל קולפי, תפס מבוטה, אתם יודעים מה זה מבוטה? מבוטה, נתן לעשיו מכה על הראש, תח! ושני העיניים שלו יצאו מאחורים, מההדף, יצאו שני העיניים מאחורים. אומר תוספות, הוא לא הרג אותו. תוספות נמצא במסכת גיטין. מי הרג אותו בסוף? יהודה. המכה ביהודה, ידך בעורף אויביך, הוא הרג אותו.
העיניים שלו יצאו מאחורים ונפלו למרגלות רגליו של יעקב אבינו. יעקב אבינו פתח את העיניים שלו, יעקב אבינו לא מת ונתן חיוך. חזן הקם, ברוך השם. יופי, זהו שאמרה רבקה, למה אשקל שניכם יום אחד? מה זה? אומרת הגמרא, הם לא מתו ביום אחד, אבל דבר אחד לפחות היה. מה? נקברו ביום אחד. מחר ההילולה של עשיו, לידיעתכם. מחר ההילולה, לא צריכים משניות. אומר החתם סופר, תזכור, שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד, נתן ליום הזה כוחות, להוריד את הראש של ראש מלכות אדום. הראש שלו ירד בעשרה בטבת. אם הראש שלו ירד בעשרה בטבת, גם הראש של סינואר יכול לרדת בעשרה בטבת. ולא רק הוא. גם החיזבאללה, וגם הטרללה, וגם מוחמד דף, וגם אני לא יודע מי. אבל אנחנו לא מספקים בראשים, אני לא צריך ראשים. אני לא צריך לא את הראש של סינואר, ולא את הראש של חיזבאללה. לא צריך אותו. אני צריך רק דבר אחד. את מלכנו בראשנו. אני רוצה את מלך המשיח. אני רוצה את בית המקדש, זה אני רוצה. אני לא מחפש חיסולים של סינואן. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ידאג שהוא יעלה על מיתן חבלה, שלושתם ביחד ויעופו. לא צריכים לטפל, הקדוש ברוך הוא יודע לטפל. בקשה אחת יש לי. ריבונו של עולם, שלח לנו את משיח צדקנו. לא נחכה שחד וחלילה תיפתח מערכה בצפון, ואז נשאק, למה לא קראנו את השמיים? אם היינו יודעים מה קורה בשנה הזאת, איפה אנחנו נמצאים משמחת תורה, מישהו היה הולך הביתה ביום כיפור? מישהו היה עולה על ישועו ביום כיפור? היינו קוראים את השמיים בתפילה, כדי להביא בך את ישועת עם ישראל. אלא מה? לא ידענו. הנה אנחנו כבר יודעים, מחר מגיע יום כיפור חדש, שהקדוש ברוך הוא דן, אם יבנה בית המקדש או לא, הוא דן אם יבוא משיח צדקנו או לא. זה היום! אל תגיד לא ידעתי! אם הייתי יודע, הייתי בעשרה בטבת, צם ומתפלל מחמש בבוקר עד חמש אחרי צהריים. הנה אתה יודע, ואתה יודע שלמעלה שם הכל מתחמם. אתה יודע שבצפון הכל מתחמם. אל תגיד לא ידעת. אל תחכה כמו שאנשי ירושלים, יש לנו את אביקה בן גברתי, יש לנו כיפת ברזל, אנחנו מוגנים. יש לנו כזה, כדבמים. אמר, אבאלה, היו כבר רחפניך אנשים ששמחו על אביקה בן גברתי, עד שבאה רוח והפילה אותו. איי, אם היו מתעוררים בתשובה שלוש שנים, זה לא היה קורה. אז למה אנחנו מחכים? בוא ננצל את היום הגדול הזה. בוא ננצל את עשרה בטבת הזה, שכל אחד ואחד יקרא את גזר דין שמיים, ויבטל מעלינו את הגזרה הזאת. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, יביא רפואה שלמה לכל החולים, יחזיר בחזרה את כל השבויים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכל המשפחות שנמצאים בבתי המלון, שלא חס וחלילה ינזקו. יש כאלה שנמצאים בשבי של החמאס, יש כאלה שנמצאים בשבי של היצר הרע באותם מקומות. הקדוש ברוך הוא יעזור, שבעזרת השם יביא לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.